בעזרת השם אנחנו לומדים תורה ד' בליקוטי מוהר"ן, נמשיך את התורה ונזכיר בקצרה מה שלמדנו עד עכשיו בתורה ד'. רבנו מתחיל את התורה, אנחנו למעשה ראינו שלוש נקודות בתורה. המתחיל את התורה, כשאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זאת הבחינה היא מעין עולם הבא. אז דיברנו על זה, דיברנו על זה קצת בעריכות על הדבר הזה, ורק נוסיף עוד דבר אחד, בעניין הזה, שאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זה שלמות הדעת. ולמעשה יש פה שאלה, הייתי ששואלים שאלה, מהי טובתו של האדם? זאת אומרת, אנחנו צריכים לדעת שכל מה שקורה זה הכל לטובה. בין אם זה נעים לנו, בין אם זה לא נעים לנו. בין אם אנחנו בעלייה, בין אם אנחנו בירידה, הכל לטובה. אבל מה הטובה בעצם? איזה טובה צומחת לנו מכל מה שעובר עלינו, שרבנו אומר שנדע שהכל זה לטובתנו. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, תודה. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שבאמת יש טובה אחת. תודה רבה. באמת יש טובה אחת. וזה, הטובה הזאת, כתובה מובה בתחילת הספר מסילת ישרים. אולי יש פה מסילת ישרים? מישהו יודע? מכיר פה את המקום? מה? יש פה מסילת ישרים? זה לשון שכדאי לקרוא את זה בפנים. אנחנו יכולים להגיד את זה בעל פה, אבל כדאי לקרוא את זה בפנים. זה לשון הזהב של הרמח"ל. אז הרמח"ל בתחילת הספר מסילת ישרים אומר בעצם מהי טובת האדם. אז הוא מתחיל את זה, הרמח"ל כותב, ולא נברא האדם אלא להתענג על זיו השכינה. שזה הטובה. הטובה הנצחית, האמיתית, המוחלטת של כל יהודי זה לזכות להתענג על זיו השכינה. הקדוש ברוך הוא ברא את הכל, את כל העולמות, את כל מה שעובר עלינו, את העולם הזה, את העולם הבא, את הגן עדן, הכל בשביל הנקודה הזאת, בשביל התכלית הזאת, שנזכה להתענג על זיו השכינה. אז מה שרבנו אומר, כי כל מאורעותיו של האדם הם לטובתו, הכוונה היא שכל מאורעות חיינו זה להכין אותנו למקום הזה, שזה נקרא להתענג על זיו השכינה. ואז שם כותב הרמח"ל, שאין את זה, כן, זה ההתחלה, נכון, אבל כמה שורות אחרי זה. רצינו להביא את זה, שכחנו, בסדר? לא נורא. אז הרמח"ל אומר שזה מה שדוד המלך זכה להשיג, אחת שאלתי, אותה אבקש. מה זה, למה הוא מציין אחת שאלתי? שדוד המלך השיג את הנקודה הכי אמיתית בבריאה. זה רק דבר אחד. לכן הוא אומר, רק דבר אחד אני שאלתי ממך. שיבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. שזה התכלית של הכל. רק לצורך הבחירה והעבודה, הקדוש ברוך הוא ברא לנו בעולם הזה פיתויים. פיתויים שיסיטו אותנו מההתבוננות ומההרגשה של התכלית האחת. אבל כל העבודה של הצדיקים הייתה לזכות להשיג את הנקודה הזאת, שבאמת כל זה זה רק פיתוי, זה סך הדעת, זה הטעיה שמתאים אותנו, כי אחרי הכל, מה כבר היצר היה יכול לתת לנו ביחס לנועם וזיו השכינה? זה לא גדול פי מיליארד. זה לא שנגיד, או פי 100 מיליארד זה יותר גדול מתענוגי העולם הזה. גם זה לא יהיה נכון להגיד את זה. כי אם נגיד על דבר שהוא פי 100 מיליארד, זאת אומרת יש איזה דמיון ביניהם, רק שזה יותר גדול ב-100 מיליארד, פי 100 מיליארד, אבל יש איזה דמיון ביניהם. אז זה כתוב הרבה בספרים הקדושים, שאין שום דמיון בכלל, אין שום השוואה בין להתענג על זיו השכינה לכל תענוגי העולם הזה. זה בכלל עניין אחר לגמרי. זה פי אין סוף יותר גדול. המושג הזה פי אין סוף זה ללמד אותנו שאין שום בסיס של השוואה בין שני הדברים האלה. זה בכלל מציאות אחרת לגמרי. רק בעולם הזה זה נשכח מאיתנו. זה נשכח מאיתנו בעולם הזה. ואז זה מה שרבנו אומר, שאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, שאדם, מתי הוא ישיג שכל המאורעות הם לטובתו? שהוא יבין שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו ועם כל אדם, בין בעלייה, בין בירידה, בין בטובו, בין בעיקו, בין בצמצום, בין בהרחבה, בין בהצלחה, בין בכישלון, הכל בעצם להוביל אותנו אל התכלית שנזכה לחזות בנועם השם ולהתענג על זיו השכינה. ולפעמים, אדרבה,
כאשר יאסר איש את בנו כן השם אלוקיך מאסריך. אז אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שבאמת את הגויים הוא לא מייסר כמו שאותנו. למה? כי לא אכפת לקדוש ברוך הוא שהגויים יזכו לזיו השכינה. אם גוי מתנהג לא בסדר, אז בסדר, אז שיקבל בעולם הזה, אם יש לו איזה זכות, יקבל כמה, שיהיה לו איזה מיליארד דולר בעולם הזה, שיחשוב שזה כל התכלית, שזה הכל, יסתובב פה איזה 70-80 שנה, יתענג במיליארד דולר שלו, ייסע לטייל, יאכל בכפית של זהב, הוא יחשוב שזה הגן עדן, כי אין להם מושגים של גן עדן, אבל יהודי, הקדוש ברוך הוא לא מוכן לוותר לו, אתה עושה שטויות? בסדר, אוקיי, תעשה שטויות, תקבל על זה קצת מכות, למה? זה טובתנו, זה הטובה שלנו, שהקדוש ברוך הוא לא מוותר לנו. הוא אומר, לך אני לא מוכן לוותר, לא מוכן לוותר לך, כי אתה נברא, כל יהודי, הקדוש ברוך הוא אומר את זה לכל יהודי, אתה נבראת בשביל להגיע לכל זה. אז גם אם תעשה שטויות, לך אני לא אוותר, לגוי אני אוותר, לך אני לא אוותר. כי ביכול, הקדוש ברוך הוא לא אכפת שגוי לא יגיע לעולם הבא. אם יש אפשרות שגוי יגיע לעולם הבא, יש כזה דבר שנקרא היכל במקום של חסידי אומות העולם, בעיקר הניסיון של הגויים זה לשמוע ולקבל מעם ישראל. זה עיקר הניסיון שלהם. אם הם זוכים לזה, אז הם יכולים לזכות להיכל שלהם, למקום שלהם. אבל לנו לא יוותר. למה? כי כאשר יאסר איש את בנו, כדי השם אלוקיך מאסריך. אז מה שרבנו אומר, כשאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זאת הבחינה אם אין עולם הבא. הכוונה, מה שרבנו מתכוון בעומק הדבר, מתי האדם ישיג את זה שהכל לטובה? כשהוא יבין שהעולם הזה זה לא התכלית, העולם הזה זה פרוסדור, זה ההכנה להגיע בעצם אל הטובה הנצחית האמיתית, שזה להתענג על זיו השכינה. אז זה נקודה ראשונה. נקודה ראשונה שרבנו מדבר על זה, שר כוח גדול. זה נקרא את הלשון של הרמח"ל, זה לשון זהב, ככה זה נקרא. מסילת ישרים, כן. והנה מה שהורונו, חכמנו זיכרונם לברכה הוא, שאדם לא נברא אלא להתענג על השם ולענות מזיו שכינתו. שזהו התענוג האמיתי והעידון הגדול מכל העידונים שיכולים להימצא. ומיקום העידון הזה באמת הוא העולם הבא, כי הוא הנברא בהכנה המצטרכת לדבר הזה. אך הדרך כדי להגיע למחוז חפצנו זה, הוא זה העולם. והוא מה שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה בפרקי אבות, העולם הזה דומה לפרוסדור בפני העולם הבא. והאמצעים המגיעים את האדם אל התכלית הזה הם המצוות אשר ציוונו עליהם האל יתברך שמו. ומקום עשיית המצוות הוא רק העולם הזה. על כן הוא שם האדם בעולם הזה בתחילה, כדי שעל ידי האמצעים האלה המזדמנים לו כאן, יוכל להגיע למקום אשר הוכן לו שהוא העולם הבא, לרוות שם בטוב אשר קנה על ידי אמצעים אלה, והוא מה שאמרו זיכרונם לברכה, היום לעשותם ומחר לקבל שכרם. וכשתסתכל עוד בדבר תראה כי השלמות האמיתי הוא רק הדבקות בו יתברך, ואין שלמות אחרת. וזה מה שאמר דוד המלך, ואני קרבת אלוהים לי טוב, ואומר אחת שאלתי מאת השם אותה אבקש, שיבתי בבית השם כל ימי חיי. כי רק זהו הטוב, וכל זולת זה שיחשבו בני האדם לטוב, אינו אלא הבל ושב. אמנם כשיזכה האדם לטובה הזאת, ראוי שיעמול ראשונה וישתדל בהגיעתו לקנותה, והיינו שישתדל להידבק בו יתברך בכוח המעשים של תולדתם זה העניין. כללו של דבר, האדם לא נברא בעבור מצבו בעולם הזה, אלא בעבור מצבו בעולם הבא. אלא שמצבו בעולם הזה הוא אמצעי למצבו בעולם הבא, שהוא תכליתו. על כן תמצא מאמרי חכמנו זכרונם לברכה רבים כולם בסגנון אחד, מדמים העולם הזה למקום הזמן וההכנה. והמקום הבא, והעולם הבא למקום המנוחה ואכילת המוכן מכבר. זה בקיצור, זה למעשה כל התורה כולה. בקיצור, במילים קצרות. וזה מה שרבנו אומר, שאנחנו צריכים להבין את הדבר הזה. לכן, יש לכל אחד, בפרט בדור שלנו, יש קשיים וניסיונות, ואין סוף בירורים. אבל בד בבד צריך לדעת, לאדם היהודי יש כוח להתמודד בכל. רק מה? צריך לדעת איך להסתכל על הדברים. כל הבעיה היא, הרבה פעמים הבעיה היא שאנחנו לא יודעים איך להסתכל נכון על הדברים. ואז ההסתכלות הלא נכונה היא מחלישה אותנו. כי אם אנחנו מבינים, זה העולם הזה. למה קרה לי כך וכך? זה לא שאלה בכלל. למה זה לא שאלה? כי העולם נברא שיקרה לנו כך וכך. איפה זה כתוב שהעולם נברא לי בשביל זה? כתוב, זה התחלת כל הסיפור של כל התורה. בהתחלה הפסוק הראשון,
בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. זה לדעת שהקדוש ברוך הוא ברא את הכל. איך הוא ברא? מה הוא ברא? זה הפסוק השני. מה אומר הפסוק השני? והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. תבין, הארץ זה תוהו ובוהו. אברהם עבר תוהו ובוהו, יצחק אבינו עבר תוהו ובוהו, יעקב אבינו עבר, משה עבר, אהרון עבר, דוד עבר, שלמה, כולם עברו את הדבר הזה. אין אדם עלי אדמות שלא עבר את זה. אבל כשאנחנו לומדים איך להסתכל על הדברים בצורה נכונה, נכון, זה לא הרבה פעמים זה לא נעים, אבל נבין, ככה זה צריך להיות, זה הדרך, זה מה שצריך לעבור. וברגע שאנחנו זוכים להסתכל על זה בצורה נכונה, והצורה הנכונה, היסוד שלה זה משקפי האמונה. מה שהרמח"ל כותב, הכל זה הכנה. זה לא המקום שלנו, זה לא המקום הקבוע שלנו. זה בעצם כמו קורס השתלמות, זה פרק זמן שצריך להכין את עצמנו ללמוד משהו, לקראת המקום הנצחי האמיתי שלנו. אז כשאנחנו יודעים את זה, אז דבר ראשון אנחנו מקבלים הרבה כוח להתמודד עם הדברים. כן, רגע, אבל החבר שלי, הקרוב משפחה שלי, ההורים שלי, לא התנהגו איתי בסדר, לא מתנהגים איתי בסדר. נכון, אז תדע לך, לא רק לך זה קרה. אתה רוצה שאספר לך עוד מישהו אחד שזה קרה לו? היה לו איזו בעיה מאוד גדולה בבית? אתם יודעים מי? דוד המלך. בוא נחשוב רק רגע לרגע אחד, מי יכול היה לעבור רק את המעשה אחד בחייו של דוד המלך. לא שניים, רק אחד. אמנון ותמר. שימו לב, בן שלו, אונס בת שלו. האח שלה, הורג אותו. עכשיו תחשבו, אבא שצריך לעבור כזה דבר בבית. מישהו יכול בכלל לחשוב, בכלל לדמיין, לעבור כזה דבר בבית, יהיה רצון שלא נשמע על כאלה דברים אפילו. לא שלא נחווה את זה, גם לא נשמע על כאלה דברים. מישהו יכול לחשוב על כזה דבר נורא בבית? ודוד המלך, שהוא מלך המשיח, רגל רביעית של המרכבה, שתיקן את כל הבריאה והכין את כל העולמות לקראת הגאולה, היה צריך לעבור כזה דבר בבית. אז מה אנחנו יכולים להגיד? וזה דבר אחד שעבר בחייו של דוד המלך, מה שעבר כל החיים שלו. כל החיים שלו מה שהוא עבר דוד המלך. למה הוא זכה להיות מלכה משיחה? כי דוד המלך היה לו את ההסתכלות הנכונה. היה לו את הדעת איך להסתכל על הדברים נכון. השם ככה עשה. אם הוא יודע שזה ככה צריך להיות, אני לא מבין אותו. דוד המלך אמר, אני לא מבין למה אתה עושה את זה, אבל אתה יודע מה שאתה עושה. אני לא יודע מה אתה עושה, אבל אתה יודע. אחד מהצאצאים של דוד המלך, זה היה חזקיהו. היה מישהו של דוד המלך. היה מלך מאוד מאוד גדול וצדיק, חזקיהו המלך. כתוב בגמרא במסכת סנהדרין, היה חזקיהו ראוי להיות מלך המשיח. היה ראוי להביא את הגאולה. כל כך גדול הוא היה חזקיהו המלך. והוא ראה ברוח הקודש שיהיה לו בנים בעייתיים ביותר, אז אמר, אני לא אתחתן, לא אביא בנים. לשם שמיים. לא שעכשיו הוא יחיה חיי הפקרות. הוא קיבל על עצמו פרישות כל ימי חייו, הוא היה צדיק מאוד גדול. בא אליו ישעיהו הנביא ואמר לו, מה אתה מתעסק בקו שנה דרחמנה, בנסתרות ההנהגה של הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא רוצה להביא לך ילד בעייתי? קבל וזהו. מה זאת אומרת קבל? אף אחד לא שואל אותך בכלל. אתה לא יודע מה הקדוש ברוך הוא עושה בעולם, ואתה צריך לקבל את יש מצוות, יש תורה, תקיים את זה. אז הוא עשה תשובה, חזקיהו המלך. אבל הוא היה, אם אולי עושה תשובה, הגמרא אומרת, נגזר עליו גזר דין של מיטה. ולא לא חי, לא עולם הזה ולא עולם הבא. ככה ישעיהו הנביא אמר לחזקיהו המלך. אז זה היסוד הגדול, זה היסוד הגדול. אבל חזקיהו המלך בא אליו נביא אמת. הוא ידע מי זה ישעיהו הנביא. חזקיהו ידע, הוא היה בן דוד שלו, ישעיהו היה בן דוד של חזקיהו. האבא של חזקיהו ואבא של ישעיהו היו אחים. אמוץ ואמציה, הם היו אחים. וחזקיהו ידע, כל מה שישעיהו אומר זה דבר השם ממש. זה ממש דבר השם. עכשיו הוא אמר לו, אתה תמות מהמחלה, הוא היה חולה, אתה תמות מהמחלה הזאת, ואין לך חלק לעולם הבא. מה אומר לו חזקיהו המלך? זה, תראו מה זה צאצאי דוד המלך. רש"י אומר, כך מקובלני מבית אבי אבא. מי זה בית אבי אבא? דוד המלך. הוא צאצא של דוד המלך, זה בית אבי אבא. אפילו חרב חדה מונחת על הצווארו של האדם, אל ימנע עצמו מן הרחמים. ככה, אל ימנע, לא אל יתייאש, אל ימנע עצמו מן הרחמים. זה הלשון שם בגמרא. אמר לי שהיה הנביא, מה, אתה נביא אמת? טוב, אני יודע שאתה נביא אמת. אם אמרת לי את זה, ודאי שזה בדבר השם. אז אני רוצה להגיד לך, לא מקבל לא אותך ולא את דבר השם. למה? כי אם יש אפילו דבר השם לייאש אותי, אני לא מתייאש. אמר לו. מיד ויסף פניו אל הקיר, כתוב, ויסף פניו אל הקיר, מה אמר לקדוש ברוך הוא? אמר לו, תזכור שהסמכתי גאולה לתפילה. מה זה גאולה לתפילה?
הקפדתי, שאני אומר בבוקר, ברוך אתה השם גאל ישראל, אני הקפדתי להגיד מיד השם שפתיי תפתח, ולא עשיתי הפסק שם. התוספות שואלים שם, מה על זה, מה איזה זכות גדולה יש בזה, כל יהודי עושה את זה, מה כל כך, אז התוספות אומרים שהיה מתפלל בנץ. אז לפי התוספות, חזקיהו אומר אליך, אמר לקדוש ברוך הוא, תזכור שכל יום התפללתי בנץ. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה מתחזק בזה שתחזקת, שכל יום התפללת בנץ, לא תמות מהמחלה הזאת ותקבל עוד 15 שנה תוספת. לא רק זה. למה? כי ידעת לא להתייאש. ידעת אם זה דיבורים של ייאוש, אפילו באים ממני כביכול, מהקדוש ברוך הוא, אם ידעת לא להתייאש מזה, על זה אתה ראוי להיות בן עולם הבא. על זה שידעת את זה. מאיפה היה לחזקיהו המלך את הדעת הזאת? מבית אבי אבא. מדוד המלך, הוא קיבל את הנקודה הזאת. כי כל העניין של דוד המלך זה היה לדעת לא להתפעל מהעולם הזה, לא להתייאש מהעולם הזה, לא עכשיו להיכנס לדיכאונות וכן הלאה. כל הדור זה נקרא נשמות דוד, ענפים של נשמות דוד. לכן הניסיון הכי גדול של בדור שלנו זה להתייאש. להיות עצובים, להיות מדוכאים, זה הניסיון הכי גדול. למה? כי אנחנו צריכים להתחבר עם הבחינה של דוד המלך. אז זה מה שרבנו אומר, שאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זאת הבחינה ממנו עולם הבא, שאדם יודע את מה שהרמח"ל כותב פה. שהעולם הזה זה דרך מעבר, ניסיונות, יש משברים, זה המציאות. למה? כי ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. הוא ברא את העולם והארץ אתה תוהו ובוהו. לא אנחנו בראנו את זה. שימו לב, זה הוא ברא. נזרק מפי בדיבור שהלא טוב ייקח אותך. כמו שכתוב בסיפור עם העשיות. תרד ללא טוב, יעבור עליך מה שיעבור עליך. אז אם אנחנו יודעים להסתכל על זה, בדעת נכונה, זה נותן לנו את הכוח ואת היכולת לתקן את הכל. זה הנקודה הראשונה שרבנו אומר. הדבר השני, נקודה שנייה, שגם על זה דיברנו, רבנו אומר להעלות בחינת המלכות מבין העקום. שבוע שעבר דיברנו על זה קצת באריכות, המלכות זה נקרא, יש כמה פירושים שהם כולם נכונים, מה נקרא, מה הכוונה למידת המלכות. זה כל הפירושים הם נכונים. אנחנו דיברנו בשבוע שעבר על בחינה איך זה בנפש האדם, מהי המלכות, מהי קבלת מלכות השם בנפש האדם. ואמרנו שזה שלוש נקודות עיקריות. יש לזה הרבה כמובן ענפים ופרטים, אבל בשלוש נקודות עיקריות זה, המלכות זה עד כמה אנחנו בוטחים בשם, עד כמה אנחנו מתחזקים באהבת השם, ועד כמה אנחנו מתחזקים ביראת השם. זאת אומרת ביטחון, אהבה ויראה. כשאדם רוצה לעבוד עבודה פנימית, הכוונה עבודת הלב, עבודת הנפש, על הנקודה של האמונה, צריך לדעת, זה השלוש נקודות העיקריות. לפתוח בשם, לאהוב את השם, ואהבה שבקדושה, זה לא רק אהבת השם. אמרנו, שבוע שעבר דיברנו על זה, שהתיקון של מידת האהבה, זה אהבת השם, אהבת התורה ואהבת ישראל. ואחר כך, אדם זוכה לאהוב את כל הבריאה. זה כבר הבחינה הכללית יותר. אז היום אנחנו בינתיים, זה זמנית, אנחנו עוד אוהבים שניצלים, שיהיה מספיק סוכר בקפה, אני מקווה שמי שיחית את הקפה, שם מספיק סוכר, אנחנו בינתיים עדיין קשורים עם האבות של העולם הזה, אבל נדע מה הנקודה, מה העבודה, אנחנו צריכים לדעת את התמרורים בדרך, זה סימנים, אז זה מה שלהעלות את המלכות זה להתחזק בביטחון בשם, בפרט רבנו ורבי נתן אומרים, שעיקר הניסיון של האדם במידת הביטחון, במה הוא? באיזה נקודה? פרנסה. זה באמת נקודה מאוד, אם מתבוננים רואים שכל העולם מסתובב סביב הדבר הזה. ביטחון בפרנסה. כמעט כל מה שקורה היום בממונות, כל החוסר יושר, זה בא בעצם, השורש זה, מאיפה זה מתחיל? שהאדם לא מאמין שהקדוש ברוך הוא פרנס אותו. ואין איזה ניסיון עצום, זה ניסיון מאוד מאוד גדול הדבר הזה, וכמה חוסר שקט נפשי זה נותן לנו, וכמה זה מניע אותנו לעשות כל מיני דברים. ואנחנו רואים, הבן אדם יש לו מיליון דולר רק בעובר ובשב, חוץ מהקרקעות, ומחר בבוקר הוא מרמה. בסדר, נניח שרימית עד היום, לפחות יש לך מיליון דולר, לפחות תעשה תשובה, תהיה מכאן וילך ישר. לא, הוא לא בטוח שזה מספיק מיליון דולר. למה? אפשר להפסיד מיליון דולר, אפשר לבזבז מיליון דולר. אני יודע מה יכול להיות, הוא דואג כל הזמן. רבנו אומר שאדם אין לו את הביטחון בפרנסה, הוא מרגיש, רבנו אומר לשון כזאת מיוחדת, הוא אומר שהוא מרגיש שכל יום הוא מקבל פתקה משמיים שמצווה עליו כל היום לרדוף אחרי ממון. ככה אדם מרגיש, כאילו הוא חייב לעשות את זה במסירות נפש. פעם ראיתי, זה אדם מאוד מאוד עשיר, אז
היה לו איזה בעיה, בעיה, זה הרבה, הבעיה הייתה הרבה כסף, אבל אצלו זה, אני לא יודע אם זה היה מעיט מהכסף שלו. הוא היה כל כך טרוד, כל כך חסר מנוחה, אז היה, לא אמרתי לו, לא היה לי נהל, לא יכולתי להגיד לו את זה, אמרתי, מה שווה כל הכסף אם אתה בקושי ישן בלילה, אם פחות ממעיט יש לך איזה בעיה בה, אולי תפסיד אותה. אז תפסיד, אז הפסדת מיליון דולר, יש לך יותר מ... יש לך קרוב למיליארד דולר, אז מה אתה זה? כל כך מוטרד. אבל, לכן, כל העניין של הממון, זה בעצם עניין של ביטחון בקדוש ברוך הוא. שאני בוטח בקדוש ברוך הוא, שהוא זמן ומפרנס. ובאמת זה ניסיון מאוד קשה. זה ניסיון מאוד מאוד קשה, הניסיון הזה. אבל על כל פנים שנדע, שנדע, שנבין, פה נקודת הניסיון. הדבר הזה, ושאדם יבקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי לפתוח בך, אני מאמין שאתה דואג לי, אני בידיעה השכלית אני מאמין, מה אני אעשה שהלב שלי כל שנייה מכניס אותי לחששות ולפחדים ולכל מיני דאגות, על זה צריך להילחם, על הנקודה, לבקש מהשם, השם תעזור לי, תעזור לי לפתוח בך, תעזור לי להיות רגוע ולדעת שאתה מפרנס אותי ואתה דואג לי, לכן צריך לדעת, כמעט כמעט, 99%, נקודה 99 ונוסיף עוד כמה תשיעות, רוב הבעיות של הממון שיש היום בעולם נובעות מהנקודה הזאת של החוסר ביטחון. שאנחנו לא בוטחים בקדוש ברוך הוא. אז ברגע שאנחנו בוטחים בעולם הזה, באמצעי העולם הזה, במציאויות העולם הזה, זה נקרא שמידת הביטחון נמצאת בגלות. זה הגלות של המלכות, זה הגלות של מידת הביטחון. אגר זה האהבה שנפלה לעולם הזה. ברגע שגם הביטחון נפל לעולם הזה, גם האהבה נפלה לעולם הזה, מיד היא גוררת את מי לפעול לעולם הזה? את מידת העירה. מידת העירה, הקדוש ברוך הוא נטע בתוכנו, זה מכוחות הנפש. מכוחות הנפש זה מידת העירה. הקדוש ברוך הוא נטע את זה בתוכנו, את מידת העירה. למה הוא נטע את זה בתוכנו? בשביל מה הקדוש ברוך הוא נטע בנו עירה? לראה את השם הנכבד, לראה שמיים, לראה מהקדוש ברוך הוא. אבל ברגע שהביטחון נפל לעולם הזה, והאבות נפלו לעולם הזה, מיד הם גוררים את העירה גם כן לעולם הזה. אז מפחדים מהעולם הזה. אז גם בזה, זה השלוש נקודות שרבנו אומר, להעלות את המלכות מהגלות, זה הכוונה להעלות את הנפש מהגלות. ועליית הנפש מהגלות זה בשלוש נקודות האלה. הביטחון, האהבה והעירה. להעלות את זה בעצם אל מקורם בקדושה. ברוך אתה אדוננו מלך העולם שהכל נהיה מדור. וגם בזה נחדד איזה נקודה. שמעתי את זה לפני הרבה שנים, אחד הצדיקים שאמר לי את הנקודה הזאת. ככל שאדם יותר נופל באהבות העולם הזה, ואנחנו יודעים, יש בזה דרגות. עד כמה דבקים באהבת העולם הזה, יש בזה הרבה דרגות. יש כאלה שאוהבים קצת העולם הזה, יש בינוני, יש כאלה שיש להם מסירות נפש, דבקות עצומה באהבות העולם הזה. ככל שאדם יותר אוהב את העולם הזה, כך גם היראה שלו מהעולם הזה הולכת וגדלה. זה תלוי זה בזה. ככל שאדם יותר מחובר עם תאוות העולם הזה, אז גם יש לו הרבה מאוד הפחדים והחרדות. השורש של הפחדים והחרדות זה מרוב אהבת העולם הזה שיש לאדם. לכן, כשאדם מעלה, זוכה לתקן את אהבות העולם הזה, ממילא הוא גם מעלה את היראה מהעולם הזה. והיום אנחנו רואים שכמעט כל העולם מסתובב, או שהוא מאוד מאוד אוהב עד כדי טירוף את העולם הזה, ואחר כך יש לו חרדות אינסופיות מהעולם הזה. הכל זה תלוי. וכל זה בחינת הגלות. זה גלות הנפש. זה מה שנקרא גלות הנפש. אז זה הנקודה השנייה. שדיברנו עליה. הנקודה השלישית, רבנו אומר, זה העצה הראשונה. באמת, יש הרבה עצות, הרבה דרכים, איך להעלות את המלכות, את האמונה, את הנפש, מהגלות. שאמרנו, זה השלוש בחינות האלה. יש בזה הרבה עצות, זה לא רק עצה אחת. בתורה הזאת, כרגע, רבנו אומר את הנקודה הזאת, ולמעשה זה היסוד, יסוד של התורה הזאת, ואי אפשר להשיב את המלכות לקדוש ברוך הוא, הכוונה, את הנפש, את האמונה, את הביטחון, אהבה ויראה, אי אפשר להשיב את זה לקדוש ברוך הוא, אלא על ידי וידוי דברים לפני תלמיד חכם. בשבוע שעבר התחלנו כבר לדבר על הנקודה הזאת, וקצת נדבר על העניין הזה, כי יש בזה יסודות מאוד מאוד גדולים בדבר הזה, שנקרא וידוי דברים לפני תלמיד חכם. כשרבנו אמר את התורה הזאת, רבנו התכוון כפשוטו.
היו באים והיו עושים וידוי לפני רבנו. אבל בשלב מסוים כבר רבנו בעצמו אמר שלא צריך לעשות את זה. הוא ביטל את ההנהגה, לא את התורה הוא ביטל, את ההנהגה שיבואו להגיד לפניו, הוא ביטל את זה. אומר רבי נתן, וגם הרב מצ'רין, רבי נחמן מצ'רין, בפרפרות לחוכמה, אומר יסוד מאוד גדול בדבר הזה. כשרבנו אמר להפסיק לעשות וידוי לפניו, הוא לא התכוון שהתיקון הזה נפסק, לא, התיקון הזה לא נפסק, הוא קיבל לבוש חדש. היום, כשאדם עושה וידוי דברים בהתבודדות, או בציון של רבנו, או בציון של צדיקים מאוד גדולים, והוא מרגיש התקשרות והתחברות עם הצדיק, זה מה שאנחנו נוהגים להגיד, הרינו מקשרים את עצמנו עם כל הצדיקים האמיתיים וכו', על ידי זה נעשה התיקון שנקרא וידוי דברים לפני תלמיד חכם. זאת אומרת, לא צריך להתוודות לפני, כשרבנו כבר הפסיק את זה בחייו, את הדבר הזה, אלא עצם העובדה שאדם עושה וידוי דברים, זה נקודה אחת, התקשרות עם הצדיק זה נקודה שנייה, שמחברים את שני הדברים האלה, על ידי זה נמשך תיקון מאוד מאוד גדול. ויכול להיות שזה ודאי מהתיקונים הגדולים ביותר שיש לנו, ואולי התיקון הגדול ביותר. ונסביר קצת למה, מה הסיבה. דבר ראשון, זה כבר כתוב בתורה, ורבנו מביא את זה בהמשך, קחו עמכם דברים, פסוק בספר הושע, קחו עמכם דברים ושובו אל השם. אומרת הגמרא, מה זה קחו עמכם דברים ושובו אל השם? איך נשוב אל הקדוש ברוך הוא? כל אחד יודע בנפשו, עשיתי שטויות בעולם הזה. זה ככה, זה העולם הזה, עושים שטויות, עושים טעויות. היה איתי, לפני כמה זמן דיברתי עם איזה יהודי, אומר לי, תשמע, מה שאני יודע שעשיתי, אני לא מבין איך הקדוש ברוך הוא מוכן לקבל אותי. אמרתי לו, תראה, זה, הוא כזה כל כך רחמד שהוא מוכן גם אותך לקבל. זה, לפי דעתך, אתה נמצא בצמרת הליגה הלאומית של העבירות, אז גם אותך הוא מוכן לקבל, שתדע לך את זה. אבל אז הקדוש ברוך הוא מקבל כל אחד בתשובה. לא משנה מה היה, לא משנה מה עשית, לא משנה מה קרה, הוא מוכן לקבל כל אחד בתשובה. וזה אומר לנו הושע הנביא, קחו עמכם דברים ושובו אל השם. בסדר. אז קודם כל למדנו יסוד ראשון, אין דבר שעומד בפני התשובה. אבל בסדר, אז עכשיו אנחנו רוצים לעשות דברים. רוצים לעשות תשובה. אז מה התשובה? הושע הנביא אומר לנו, קחו עמכם דברים. מה השאלה הראשונה שאנחנו מיד מעוררים? איזה דברים ניקח? זה השאלת הגמרא במסכת סנהדרין. איזה דברים? קחו עמכם דברים. בסדר, מה אני, איזה דברים אני צריך לקחת כדי לחזור בתשובה שלמה? אומרת הגמרא, אל תקרא את דברים אלא דיבורים. דבר עם השם. הדיבור עם השם זה הווידוי דברים, הוא בעצם כל כוח התשובה של האדם. מישהו אמר לי, תשמע, אני גנבתי, גזלתי, ועוד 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 ועוד. אתה אומר לי, דבר, בזה אתה מתקן? אמרתי לו, לא אני אומר לך את זה, הגמרא אומרת לך את זה. קחו עמכם דברים ושובו אל השם. תתחרט לפני הקדוש ברוך הוא. ספר לו מה עשית. תגיד לו שאתה מתחרט על זה, אתה מצטער על הדבר הזה, אתה רוצה להשתנות, אתה רוצה לשנות את דרכיך, תבקש משהו יעזור לך. כי האדם בכוח עצמו לא יכול לשנות דברים. אדם, זה אנחנו יודעים, יצר רע הוא מאוד חזק. או יש לו, במפרט בדור שלנו, נאמר עליו, חוצפה תסגי, הוא חוצפן. הוא רוצה להכשיל אותנו, הוא לא מוותר לנו, הוא נלחם איתנו. יש לו מסירות נפש, אין ספק שיש לו איזה יסוד של ברסלב בשורש שלו. הוא לא מתייאש איתנו אף פעם, ונלחם איתנו יום ולילה, בלי הפסקה בדבר הזה. אנחנו, מה אנחנו עושים כנגד זה? זה מה שאומר לנו הושע הנביא. קחו עמכם דיבורים, ועם זה שובו אל השם. רבנו אומר כמה גדול הכוח של הדיבור של האדם היהודי. יש לנו כוח עצום בדיבור. הדיבור שלנו למעשה מניע את כל העולם. כל הכוח שמניע את כל העולם. יש כאלה שחושבים שטראמפ קובע, אולי פוטין, אולי החמאס, אולי המשוגעים האלה מאיראן, זה לא משנה. יש אנשים שחושבים, יש להם עוצמה, יש להם המון, יש להם שליטה, הם חושבים שהם עושים משהו. צריך לדעת, זה תיאטרון בובות. לפי הדעת והשכל האמיתי, זה תיאטרון בובות. אדם שומע חדשות, יגיד, הרי אני מכוון לקיים עצה של רבנו, מילתא דשטותא ומילתא דבדיחותא, והרי אני רואה תיאטרון בובות. עכשיו לא משנה, זה תיאטרון בובות מאוד משוכלל. מאוד, זה לא סתם תיאטרון בובות. באמת, מה מזיז את העולם? מה מניע את כל הכדור הארץ, כל המאורעות? מה? אמר לי הרב ברלן שליט, אמר לי, לפי כמה שנים, יהודי עמד בשדה, היה לו איזה דיבור אחד אמיתי, סובב עכשיו את כל כדור הארץ בדבר הזה. פעם הזכרנו את זה, היה אז כאן ראשי הישיבות, קראו לו הרב מלצר, איסר זלמן מלצר בירושלים. אז הוא היה לו קושייה. הוא אמר, כל המדע בתקופתו כל כך השתכלל והתפתח, הוא אומר, תראה מה הם ממציאים, מחשבים וכן הלאה.
אומר, אבל תחזית מזג האוויר כל הזמן טועה. אז היה, בתקופתו זאת היה הרבה יותר טועה. אומר, למה בזה, למה בדבר הזה, למה הם לא מדייקים בדבר הזה? שאלה של הרב מלצר. אז הוא אמר, הרב מלצר אמר דבר מאוד יפה. אומר, אני אגיד לכם למה, אני אתרץ לכם את הקושייה הזאת. אומר, אבא בא לקחת את הילד שלו מהתלמוד תורה באחד בצהריים, הלכו הביתה ברגל, יש להם 500 מטר ללכת, פתאום התחיל לרדת גשם. הילד בן 8, היום הרבי אמר לו בחדר, אמר לו, שאם יהודי רוצה משהו מהקדוש ברוך הוא, שידבר איתו ישירות. לדבר, תגיד, תבקש מה שאתה רוצה. אתם יודעים, ילד הוא לא כמונו, הוא לא מקשה קושיות. הרבי אמר, הרבי יודע. זה, איך שמתחיל לרדת גשם, הילד לא רוצה להתרטב. הרים את העיניים למעלה, אמר לקדוש ברוך הוא, אבא, תפסיק את הגשם. מה קרה באותו רגע? הדיבור הזה הביא רוחות, הזיז את הענדים, הפסיק לרדת גשם. אמר הרב מלצר, איך הם יכולים לדייק בתחזית מזג האוויר? הם צריכים לדעת את כל התפילות שהולכות להיות. איך הם יכולים לדעת? הם יכולים לדעת, רואים את זה, את הדברים האלה, רואים את היסוד כל כך חזק, עד כדי כך, שלמה המלך בונה עכשיו, בונה את בית המקדש. החנוכה של בית המקדש, כתוב, אתם יודעים מה היה בחנוכת בית המקדש? כתוב, הרבה נערי אומר, מבריאת העולם, עד שיבוא משיח צדקנו, לא היה רוחניות, מדרגה רוחנית כל כך גבוהה, כמו שהיה בזמן ששלמה המלך בנה את בית המקדש. עד כמה? אתם יודעים באיזה יום הוא הפסיק לבנות את בית המקדש? כלומר, חנך אותו. זה, אתם יודעים איזה יום זה היה? זין בתשרי. זין בתשרי. הם עשו שבעה ימים חגיגות, שלמה המלך ועם ישראל. שימו לב, מה יש מיד אחרי זין בתשרי? י' בתשרי, יום כיפור. שלמה המלך, תראו דבר נורא, ביטל את יום הכיפורים באותו שנה. הוא אמר, יש כזה אור רוחני כל כך גבוה, לא צריך לצום בזה. ולא צמו. וזה היה על דעת חכמים ועל דעת הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא הסכים איתם. הם לא טעו בזה. כל כך גבוה היה. שלמה המלך, במציאות הרוחנית הגבוהה הזאת, שהוא מכונך את בית המקדש, מה הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא? אל תיכנס לפניך תפילת עוברי דרכים. מה הכוונה? זה מה שיש לך לבקש עכשיו, שרק עוברי דרכים. מה זה עוברי דרכים? זה, אתה יודע, זה יהודי עכשיו לקח עם החמור שלו אז, גם החמור שלו סחורה למכור באיזה כפר, הוא חוזר הביתה, אל תשמע את התפילות שלו. מה אתה רוצה ממנו? למה שהקדוש ברוך הוא לא ישמע את התפילות שלו? יהודי מסכן, מה סגרת לו את השערים של התפילה? אומר שלמה המלך, כשעוברי דרכים יבקשו ממך שלא ירד גשם, אל תשמע להם. למה? כי כל הזמן יש מישהו שהולך בדרכים. וכל הזמן יבקשו מהקדוש ברוך הוא שלא יורד גשם. שלמה המלך אמר, יהודי, יגרום לי בצורת, כל השנים יהיה לי פה בצורת, לא יהיה לי פה גשם. אז שלמה המלך כבר דאג לפתור את הבעיה הזאת. איך שהוא בנה את בית המקדש, הוא אמר, שיהודי יבקש לך שלא יורד גשם, אל תשמע לו על הדבר הזה. שימו לב, מתוך הסיפור הזה, הכל זה מדרשי חז"ל. שימו לב, מתוך הסיפור הזה, איזה כוח יש לאדם יהודי פשוט בדיבור שלו. משנה את כל הבריאה. זה וידוי דברים. זה אנחנו מבקשים שלא יורד גשם, הקדוש ברוך הוא שומע לנו. אומר, רבנו אומר, ורבי נתן מאוד מעריך בזה פה בתורה הזאת, שיהודי מבקש מהקדוש ברוך הוא סליחה ומתחרט, אתם יודעים מה, זה הופך את הכל. ובעיקר, אומר רבנו, פה רבנו אומר את זה בהמשך התורה, זה את כל העבירות שאדם עשה, הם חקוקים על העצמות של האדם. אחר כך נראה מה הכוונה, הוא על העצמות. רבנו אומר, אתה משנה את כל הצירופים. אבל הכוונה, את כל צירוף העבירה, כל הפעולה שהעבירה עשתה לך בנפש, את הכל אתה משנה. למה אתה משנה? לטובה. שימו לב, זה לא, יש פה חידוש גדול מה שרבנו אומר. זה לא מוחק את הרושם של העבירה, זה משנה את הרושם של העבירה. האותיות, זה חקק לך בנפש מציאות מסוימת, אתה עכשיו התחרטת, עשית וידוי דברים לפני הקדוש ברוך הוא, מה זה עשה? אנחנו היינו אומרים, הקדוש ברוך הוא רחמן, מחק לך את הרושם של העבירה. אומר רבנו, לא, זה לא מוחק לך את הרושם של העבירה. מה זה עושה? זה הופך את כל הצירופים, כל הרושם הרע שנעשה בגלל העבירה, זה הופך את זה לטובה, כי לא עשית מצווה. זה חסד עצום. זה על זה כתוב, שעוונות מתהפכים להיות זכויות. הדבר הזה. כל זה בא, זה מכוח וידוי דברים. אז זה נקרא וידוי דברים. אז לכאורה, מדוע רבנו מדגיש שזה צריך להיות לפני תלמיד חכם? מה העניין שלפני תלמיד חכם? רבנו אומר בזה יסוד מאוד מאוד גדול בדבר הזה. היסוד הזה, זה כתוב הרבה בספרים הקדושים, ורבנו הרי הקדוש כותב את זה בשאר הגלגולים, הוא מביא את זה בכמה וכמה מקומות את הדבר הזה. אומר רבנו הרי כותב כך,
כשאדם עשה עבירה, ברגע שאדם עשה עבירה אחת, רק על עבירה אחת, עבירה אחת הוא מדבר, אדם התרחק מאוד מאוד מהאמת. כל עבירה מרחיקה את האדם מהאמת. יש תשובה, אפשר לחזור, אבל מה הבעיה? מה הבעיה? הבעיה שברגע שאדם מתרחק מהאמת, הוא מאוד מאוד מבולבל. הוא כבר לא יודע בדעתו איך לחזור. הוא איבד את הדרך. שצריך לדעת, איבוד הדרך זה לא כמו שאדם עכשיו הוא קצת לא בסדר, אולי לקח איזה כדור והוא בהזיה. לא זאת הכוונה. יכול להיות שנדמה לאדם שהוא החכם הכי גדול עכשיו. כלומר ככה, אדם איבד את הדרך, איבד את האמת, הוא יכול להיות פרופסור לפיזיקה, ביולוגיה וכימיה אטומית. הוא יכול לקבל את כל התוארים, אבל את האמת הוא איבד. מה הכוונה את האמת? איך להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, איך לחזור בתשובה, אדם איבד את הדבר הזה. זה נקודה אחת. נקודה שנייה, אומר רבנו אריה הקדוש, לא רק את השכל הנכון, את הדת הנכונה הוא איבד, אלא גם הוא מאבד את כוחות הנפש להיאבק על הקדושה. זאת אומרת, כל העבירה מרחיקה את האדם מדרך האמת בשתי בחינות. א', הדעת של האדם נהיית מבולבלת, ואנחנו אומרים, מבולבלת לא הכוונה שהוא בהזיה, לא זאת הכוונה, אלא יש לו בלבול דעת מנקודת האמת של הקדושה. לכן בעולם הזה כולם יכולים להתפעל ממנו, יכולים להגיד איזה חכם האדם הזה, הוא הכי מוכשר בעולם, אבל שכל של קדושה אמיתי אין לו, אין לו הדבר הזה. הוא יכול לקבל פרס נובל על איזה המצאה בביולוגיה, בכימיה אטומית, יכול להיות להמציא חלליות, אבל איך להתקרב לקדוש ברוך הוא כבר לא יודע. זה העבירה הרחיקה אותו. והדבר השני, הנקודה השנייה זה, האדם מאבד את כוחות הנפש לפעול דברים שבקדושה. מה הכוונה? תן לו עכשיו לטפס על האברסט, אתה תראה מה זה גיבור, טפס לך את כל הדרך על האברסט. יש אוויר דליל, רק שלגים, קור, אתה רואה איזה גבורות אינסופיות, מגיע לך לאברסט, שם שם דגל ישראל וכולם מתפעלים מזה. היהודי הזה, אם הוא רחוק מהקדושה, הגיע לאברסט. תן לו, תגיד לו, תשמע, קח גמרא, שב שעה, תלמד גמרא. אתם יודעים מה קורה לו אחרי? דקה וחצי, פתאום הוא מרגיש שהוא צריך לשתות, הוא חייב לשתות כוס קפה. טוב, הוא צמא, קורה. יוצא, מכין כוס קפה, חוזר. בסדר, יושב עוד דקה וחצי, פתאום הוא נזכר שיש לו דודה, שכבר 13 שנה הוא לא דיבר איתה, אבל הוא לא אמר לה, מה שלומך דודה, 13 שנה, הוא חייב לעשות את זה עכשיו, עכשיו חייבים לעשות דבר הזה, הוא יוצא החוצה. מה הכוונה? האדם מהעבירות, אדם מאבד את הכוחות לפעול בקדושה. שימו לו, לא בהכרח הוא מאבד את הכוחות לפעול בעולם הזה. אם תגיד לו שיש פסטיבל בברזיל, באיזה יער באמזונס, הוא ילך מהארץ ברגל עד ברזיל. ואתה תראה, לא ינו ולא אישה יומם ולילה, והוא יגיע לזה, הוא יגיע לאמזונס בברזיל, הוא יגיע לשם. למה? יש שם מסיבה. תגיד לו לעשות איזשהו מצווה, איזושהי עבודה שבקדושה, פתאום חולשה, הוא עייף, הוא מבולבל, הוא לא יודע, אולי לא היום, אולי מחר איזה יידחה לשבוע הבא. מה זה? אומר רבנו ארי, אדם מאבד את כוחות הנפש שבקדושה. העבירות גורמות לאיבוד כוחות הנפש שבקדושה. אין מבחינת בלבול בדעת, ואין מבחינת, אין לו כוחות בנפש לעשות דברים שבקדושה. בצד השני, אתה רואה גיבור הכי גדול, כוחות, עוצמות, יכול לא לישון ימים ולילות, רק יגיע לאיזה דבר שבקדושה, הוא לא יכול לעשות את זה פתאום. למה? זה העבירות גרמו, זה הפעולה. אומר רבנו אריה הקדוש, דבר נורא. הוא אומר, אדם, על עבירה אחת, אדם כבר לא יכול לעזור בתשובה יותר. אי אפשר לחזור בתשובה. זה עבירה אחת, אבל אדם לא יכול לחזור בתשובה. כמובן, שהקדוש ברוך הוא ודאי מכין לנו דרך. אז אם כך, אם אחרי שרבנו אריה הקדוש אומר, שאדם לא יכול לחזור בתשובה, אז מה התקנה? הוא בעצמו מיד אומר את זה. הוא בעצמו מיד עונה על השאלה הזאת. אומר רבנו אריה הקדוש, שאדם לא יכול לחזור בתשובה, אבל הוא יכול לרצות לחזור בתשובה. וברגע שאדם יש לו את ההתעוררות של הרצון לחזור בתשובה, מיד מסייעים לו משמיים. ויש הרבה דרכים לקדוש ברוך הוא, איך הוא מסייע לאדם. זאת אומרת, אנחנו, בדור שלנו זה ודאי, רבנו אריה הקדוש כתב את הדברים האלה, לפני 430 שנה בצפת, שהיו חיים בצפת, רבנו אריה בעצמו, רבי יוסף קאו, בעל השולחן ערוך, השלה, הרדבז, בעל השיטה מקובצת, הם ביחס אלינו בכלל לא בני אדם, הם מלאכים.
בדור שלו הוא כותב את זה, את מה שאמרנו עכשיו הוא כותב על הדור שלו. מה נגיד על הדור שלנו? זה, הוא מדבר על עבירה אחת, אז מה נגיד בדור שלנו? זה, הבעלי עבירות בדור שלו היו הצדיקים הכי גדולים בדור שלנו. זה בערך פחות או יותר, אולי קצת להבין את היחס. אז, מה, מה, אז אם כך, מה העצה? מה העצה? אז ברבנו, כמו שאמרנו, רבנו הרי בעצמו אומר את זה. שאדם ירצה לחזור בתשובה. אדם לא יכול לחזור בתשובה, אבל הוא יכול לרצות לחזור בתשובה. והקדוש ברוך הוא רואה את הרצונות, הוא מסייע לנו. הוא מסייע לנו. יש הרבה דרכים איך הקדוש ברוך הוא מסייע לנו. אומר רבנו אריה, כותב את זה, הוא מובא בשער הגלגולים, ועוד מה, ספר שנקרא שער רוח הקודש, כותב שם מה הדרכים של הקדוש ברוך הוא. הוא אומר לפעמים הקדוש ברוך הוא שולח מלאכים לאדם. מלאכים, מה זה מלאכים? זה כוחות רוחניים. לפעמים הנשמה הוא מעורר, הקדוש ברוך הוא בעצמו מעורר את הנשמה של האדם שתאיר לאדם. אומר רבנו אריה הקדוש, אבל יותר גדול מהכל, ככה אומר, בלשון הזאת אומר, ויותר גדול מהכל, שהקדוש ברוך הוא שולח נשמה של צדיק שתסייע לאדם. בעצם הכוח והעזרה הכי גדולה לעזור לנו, לחזור בתשובה, זה שנשמה של צדיק באה ומסייעת לנו. זה מאוד מעניין, לכאורה, בעצמנו היינו אומרים, למה זה יותר גדול ממלאך, למה זה יותר גדול מהנשמה שלו, אנחנו לא יודעים, באמת אנחנו לא יודעים, אבל רבנו הרי כותב את זה במפורש. הדבר הגדול ביותר זה נשמה של צדיק שבאה מסייעת לאדם. לכן, ברגע שיש לנו סיוע מנשמה של צדיק, אנחנו לא רואים את הצדיק, אנחנו לא עכשיו איזה, אם אנחנו לא בולבלים, אז אנחנו בדרך כלל חיים כפשוטו ולא עכשיו מה? רואים. בסדר. עם כל אחד הייתי מתבקר, איתך לא מתבקר. כן, כן. מה זה נקרא העיבור של הצדיק? הבן נערי מסביר שאור מנשמת הצדיק מאירה אלינו. בדרך כלל, כשאנחנו שומעים את המושג הזה, אנחנו מבינים שזה משהו רוחני מאוד גבוה, זה באמת ככה, אבל בד בבד אנחנו יכולים לקבל איזושהי הבנה והרגשה לגבי הדבר הזה, למעשה ממעשים שבכל יום. לפעמים אדם קצת מדוחדך, עובר עליו קצת מה שעובר עליו, קורה לכל אחד מאיתנו, ברוך השם, הרבה. לפעמים אנחנו הולכים ואנחנו פוגשים מישהו שאנחנו אולי אוהבים אותו, או עכשיו הוא בעצמו קצת מאיר. שימו לב, הוא בא ורק מדבר איתנו מילה, לפעמים הוא לא מדבר איתנו, רק מחייך אלינו. פתאום, תשימו לב איזה הרגשה, פתאום האדם מתמלא בהרגשה טובה, מקבל כוח, אפילו בינינו לבין עצמנו, ביום, בחיים היומיומיים שלנו, יש את הדבר הזה שנשמה מאירה לנשמה. הרבה פעמים אנחנו רואים בן אדם, פתאום אנחנו שמחים מאוד. למה אתה שמח? מהשיער שלו, מהכיפה שלו, מהחליפה שלו. זה הערה של הנשמה. הנשמה מהירה זה לזה. זה בינינו, אנשים פשוטים. כל שכן, שאדם מתחבר ומתקשר עם צדיקים מאוד גדולים, ומשתדל להתקרב אליהם על ידי הנסיעה לציון של הצדיק, לקיים את העצות וכן הלאה, ודאי וודאי שלצדיק יש כוח עצום ביחס אלינו אינסופי להעיר לנו. וזה למעשה כמעט כל שאר הגלגולים של רבנו הרי מלא מהנקודה הזאת. עד כדי כך, הזכרנו את זה בעבר, רבנו הרי אומר את זה לרבנו חיים ויטל. אומר לו ככה, זה כתוב בשאר למד זין בשאר הגלגולים, כמעט אני אגיד לכם מילה במילה. אומר לו ככה, אומר ודע שכל ההשגות שהשגת ושאתה עתיד להשיג, זה מחמת שאתה דבק בי באהבה ונשמתי מתעברת בך ומגלה לך את כל הדברים האלה. זה לשון כמעט מילה במילה של שיחה בין רבנו ארי למערכו, לרבנו חיים ויטל, דבר הזה. לכן הכוח הזה של האדם שהוא מרגיש התחברות והתקשרות עם הצדיקים, ורבנו ארי בעצמו אומר, רבנו ארי אומר, ההתחלה בשורש צריך להיות התחברות עם הצדיקים, אבל באמת לעמיתה כתוב ועמך צדיקים כולם, לכן צריך הבחינה של התחברות והתקשרות עם כלל נשמות ישראל. רבנו ארי אומר שכדי שהתפילה של האדם תתקבל, שיכוון לפני שהוא מתחיל להתפלל, שיכוון לקיים מצווה ואהבת לרעך כמוך. זה כוח גדול. זאת אומרת, ההתקשרות בין נשמות ישראל היא מאוד מאוד חזקה, היא מאוד עוצמתית. בגלל שהיא רוחנית, ואנחנו לא רואים את זה בעיניים הגשמיים שלנו, זה לא חומר, זה רוחני, אנחנו צריכים להתחזק באמונה בדבר הזה. ואז ברגע שיש לנו התקשרות עם הצדיק, ויש לנו וידוי דברים לפני הקדוש ברוך הוא, מה שרבנו אומר, היום הלכה למעשה, זה כבר כתוב בהלכות, הלכות בפרפרות לחוכמה, היום שאנחנו עושים תשובה
ועושים וידוי דברים לפני הקדוש ברוך הוא. ואנחנו מתקשרים עם הצדיק, על ידי זה אנחנו מקיימים את ההצעה הזאת של וידוי דברים לפני תלמיד חכם. ועיקר עיקר כוח התשובה שלנו והתיקון שלנו היום זה על ידי השילוב של שני הדברים האלה. מצד אחד זה הוידוי דברים, זה השיחה עם השם, ההתבודדות, זה נקודה אחת, והנקודה השנייה, ההתקשרות עם הצדיק. למעשה, אדם שיהיה מאוד חזק בדעתו בדבר הזה, עקשן, לא משנה מה יקרה, אני אעשה, אני הולך בקביעות, קביעות יומית, 10 דקות, 15 דקות, כל יום בדבר הזה, ודאי יזכה לעשות תשובה שלמה. זה ודאי שהוא יזכה לתשובה שלמה, בנקודה הזאת. אז זה מה שרבנו אומר. בהמשך, רבנו אומר, מדוע ההתקשרות עם הצדיק היא כל כך חזקה? אז אמרנו, מצד אחד זה מצד סוד העיבור. נשמת הצדיק מהירה בנו. רבנו אומר עוד נקודה אחת בדבר הזה, בהמשך. רבנו אומר, חמת מלך מלאכי מוות, ואיש חכם יחפרנה. זה פסוק בספר משלי, מה שקראנו. אז רבנו אומר, מה זה איש חכם יחפרנה? מי זה האיש החכם הזה שיחפרנה? היינו תלמיד חכם שלפניו עושים את הוידוי דברים, כמו שהוא כתב קודם. וזה בחינת משה, כי משה הוא יכול לחפר על כל עוונות ישראל. נמצא, כשבא לפני תלמיד חכם, שהוא בחינת משה, אז הוא יכול לתקן אותו לגמרי. ורבנו אומר, ולמה משה נקרא איש חכם? למדוע משה נקרא איש חכם? מה הסיבה? הוא אומר ככה, אומר רבנו, והאיש משה ענב מאוד. מידת הענבה היא המקור למידת החוכמה. זאת אומרת, אין אדם חכם נקרא חכם, אלא אם כן, זה חוכמה שצומחת מתוך מידת הענבה. אז אומר רבנו ככה, וזה מה שכתוב, והחוכמה מאין תימצא. מה זה מאין תימצא? עין זה אדם שיודע שהוא עין, זה הענבה. ומה היא מידת הענבה? מה זה נקרא להיות ענב? מה זה מידת הענבה? רבנו אומר שאפשר לטעות בזה הרבה מאוד. אפשר לטעות מאוד הרבה ממידת הענבה. יש אנשים חושבים שהם לא מוצלחים, זה נקרא ענבה. רבנו אומר לו, זה לא נקרא מידת הענבה. האדם יכול להיות מוצלח הכי גדול בעולם ולהיות ענב. ענבה זה שאדם יודע שכל הכישרונות וכל היכולות וכל מה שאני מצליח לעשות, הכל זה מתנת חינם של הקדוש ברוך הוא. כשאדם יודע את זה, זה מידת הענבה. זה נקרא הענבה. אז כל העבודה של הצדיקים זה היה כל הזמן להשיג עוד ועוד את נקודת מידת הענבה. אומר רבנו, והוא צדיק הזה, זה התלמיד חכם, הצדיק שמחפר לנו את כל העוונות שלנו ומאיר בנו ויכול לתקן אותנו, זה הכל נקרא על שם מידת הענבה. לכאורה, זה שאלה ששואלים, למה מידת הענבה כל כך גדולה? למה דווקא במידה הזאת הצדיק פועל את הכל? לא רק זה, רבנו אומר פה שאם הצדיק יש לו מספיק מידת הענבה, מה שהקדוש ברוך הוא יגזור, הצדיק יבטל. יש לו כוח לבטל את הכל. אז רבנו מביא את זה פה, רבנו אומר, שעל זה היה הטענה של משה רבנו לקדוש ברוך הוא. שעם ישראל עשו את העגל, איזה אבון, זה בהר סיני, לעשות עבודה זרה בהר סיני 40 יום אחרי שקיבלו את התורה. יש אבון יותר גדול מזה. אז משה רבנו שהוא התפלל, מה אמר לקדוש ברוך הוא? אם תיסח חטאתם, ואם עין מכן הנה מספריך, אם אתה סולח להם, נמשיך הלאה, מסתדרים. ואם לא, ואם עין, אל תרשום אותי בספר התורה. זה קשה, וזה ככה מדברים לקדוש ברוך הוא? איזה מין טענה חריפה אמרת לקדוש ברוך הוא? אומר, פה רבנו מסביר, מה משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא? אומר, כדי שאני אתן את התורה לעם ישראל, ושאני אהיה כתוב בתורה, מה צריך שיהיה אצלי? מידת הענבה בשלמות. אם אתה לא סולח להם, סימן שאין לי מידת הענבה בשלמות. אז לכן אל תרשום אותי בספר התורה. אז אומרת שמשה רבנו טען את הטענה הזאת, הכל על המידה הזאת של מידת הענבה. אז הקדוש ברוך אמר לו, בסדר, אם כך, אני מסכים איתך, סולח להם. סלחתי כדבריך, הקדוש ברוך אמר לו את הדבר הזה. אז רואים מפה שהרבנו אומר את היסוד הזה, מידת הענבה למעשה מבטלת את כל הגזרות של הקדוש ברוך הוא. אז זה צריך להבין, למה זה כוח כל כך גדול? שימו לב, שני דברים. א', זה מבטל את כל הגזרות של הקדוש ברוך הוא. דבר שני, כל היסוד של החוכמה האמיתית, יש חוכמה של דמיונות. יש כאלה שקיבלו פרס נובל לפיזיקה גרעינית, והם דומיינים לגמרי. זה לא משנה, אז ימצא את הפצצה שיכולה להחריב חצי כדור הארץ. באמת, כל הכבוד לך. ועשית, זירסת את זה, אולי קיבלת לזירוז הגאולה, שאפשר להחריב יותר בעת כדור הארץ.
רבנו אומר, זה לא חוכמה בכלל. חוכמה זה שהאדם מבין את המהות האמיתית של החיים. שיש לנו תפקיד, יש תיקון, יש דרך, זה נקרא חוכמה אמיתית. מאיפה אדם מקבל את זה? ממידת הענווה. אז רואים שני דברים, שהענווה, דבר אחד, הענווה, זה כל הכוח של הצדיק, לבטל גזרות ולהשיג את החוכמה האמיתית. שואלים פה, שואלים שאלה. זה ודאי שזה נכון, ורואים את זה בהרבה ספרים, יש לזה הרבה ראיות לדבר הזה. באמת למה מידת הענווה כל כך חזקה? רבנו אומר, שורש כל המידות הטובות, כל התיקונים זה מידת הענווה. באמת למה זה כך? למה מידת הענווה כל כך פועלת, כזה היא כל כך עוצמתית? למה היא פועלת כל כך חזק מידת הענווה? אז יש איזה כמה ספרים שעונים על השאלה הזאת, כולם אומרים בעצם את אותו יסוד. למעשה, הרבי מסחוטשוב היה אדם מאוד גדול בתורה, כתב שתי ספרים, עגלי טל על הלכות שבת ואבני נזר, זה שאלות ותשובות, היה אדם מאוד גדול בתורה. אז הוא אמר, מה זה מידת הענווה? הוא אומר, מידת הענווה זה פשוט מידת האמת. זה הכל. ענווה זה שווה אמת. מה הכוונה? מה הכוונה? יש בעולם יצרה של שקר. והיצרה של השקר הזה שנמצא בתוכנו, אומר לנו כל הזמן, אתה מוכשר והכל זה בזכות עצמך, ואשרי הדור שאתה חי בו, ואנשים לא יודעים מי אתה, ואם הם יודעים, מי אתה, הם היו קוראים לפניך ברך, פחות לא תלו לך פדיונות וכן הלאה, אתה ממתיק גזירות, זה מהבדינים. אמר הרב מסחוטשוב, מידת הענווה זה להכיר ולהבין שהשם נותן לי את הכל. הוא נתן לי את הכוחות, הוא נותן לי את החוכמה, הוא נותן לי את היכולות, ואם אני צדיק, אז הוא נתן לי להיות צדיק. זהו פשוט. זה הקדוש ברוך הוא. אומר הרב מסחוטשוב, ענווה זה אמת. ברגע שאדם יש לו אמת, אז הוא משיג גם שהקדוש ברוך הוא רחמן. שאתה משיג את האמת, אתה משיג את כל האמת. ומה אתה משיג? את גודל הרחבים של הקדוש ברוך הוא. לכן הצדיק אומר לקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא גוזר גזרות על עם ישראל, הוא כל כך רואה את האמת, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני יודע שאתה לא רוצה לגזור גזרות, אתה רוצה שעם ישראל יתעוררו בתשובה, אתה יודע מה, תראה, אני אלך לעורר אותה בתשובה, תבטל את הגזרות, הקדוש ברוך הוא אומר לו, מיד, בסדר, אין בעיה, מיד אני מבטל את הגזרות, הוא רואה את האמת, הצדיק רואה את האמת, שהקדוש ברוך הוא לא רוצה לגזור גזרות, למה הוא גוזר גזרות? כי אנחנו, כסוס כפרת אין נבין, מתק ברסת, אידיון לבלום. לא, לא, לא מבינים. עד שלא בולמים אותנו, נותנים לנו קצת סתירה. פה, סתירה שם, אנחנו לא מבינים. זה עקשנים, עם כשעורף אתם. אז הקדוש ברוך הוא, כביכול, שולח את הנביאים, שולח את הצדיקים. תדעו לכם, יהיה כך וכך וכך. למה? מה, הוא רוצה לעשות לנו את זה? לא, הוא רוצה שאני תעורר בתשובה. לא מתעורר בתשובה, הוא מאיים עלינו. צריך לדעת, הגזרות של הקדוש ברוך הוא תמיד נועדו לכתחילה שנבטל אותם. הוא רוצה שנבטל אותם. מה, הוא רוצה להעניש אותנו? הוא רוצה שנבקש ממנו. הצדיק, מידת הענווה, האדם כל כך רואה את האמת, מיד הוא רואה שהקדוש ברוך הוא לא רוצה לגזור גזרות. אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה, בוא נתקס עצה, בלי גזרות, בלי צרות, בלי איסורים, בוא נראה איך להחזיר אותם בתשובה, את עם ישראל. מיד הוא מסובב את כל ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא, הוא מקיים, הוא יותר ענב מהצדיק. למה הוא יותר ענב מהצדיק? כי אם יש שני אנשים, שלכל אחד יש מידת הענווה, עכשיו יש בהם איזה מחלוקת ביניהם. מי בסופו של דבר יקבל את הדעה של השני? מישהו יותר ענב. הקדוש ברוך הוא יותר ענב מהצדיק, בסוף בסופו של דבר הוא מתבטא לצדיק. במקום גדולתו, שם אתה מוצא את הבטלותו של הקדוש ברוך הוא. אז הוא אומר לצדיק, אתה יודע מה? בסדר. טוב, זה מה שאתה רוצה בדרך אחרת? בסדר, בדרך אחרת. ובאמת, כל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מהצדיק, שיבטל את הגזרות מעל עם ישראל. כמו שהזכרנו את זה בקיצור, בסוף שבוע שעבר, יש ספר, ערבי נחל, ספר מאוד מאוד חשוב בחסידות. אז הוא כותב שם לשון מאוד יפה. הוא אומר, וכבר ידעת שהצדיק מוכן לתת את כל הון ביתו ונפשו ומשפחתו, הכל רק לבטל גזרות מעל עם ישראל. זה הוא לא רואה שום דבר אחר חוץ מהדבר הזה. ואז זה, כל זה, כל הדבר הזה, זה מידת הענווה של הצדיק. כי הגאווה, מה היא בעצם עושה, הגאווה? שאנחנו לא מרגישים את הזולת, אנחנו מרגישים את עצמנו. כי יכול שאדם יש לו יותר מידת גאווה, ככה הוא מרגיש את עצמו. אז גם שהוא מתפלל, הוא מתפלל, קודם כל שלי, אצלי הכל בסדר, רגע, יש לו צרות, אתה יודע מה? בוא, אני אהיה צדיק, אני אתפלל בשבילו. יש כזה דבר. יש כזה דבר שאנחנו מוכנים להתפלל לו לשני, למה? ברוך השם, אצלי הכל בסדר, הוא בודק, אצלי, הכל בסדר? טוב, אז אני עכשיו מוכן להקדיש 35 שניות בשביל להזכיר את השני. הצדיק כואב את המצב של השני. ואיך מרגישים?
אז אומר רבנו, הכל זה פי מידת הענבה. ומידת הענבה זה שאדם יודע כל הכישרונות שלי, כל היכולות שלי, כל מה שעשיתי זה מתנת חינם של הקדוש ברוך הוא. אני צדיק? אתה יודע למה אני צדיק? לא שצדיק יגדך שהוא לא צדיק. הוא יגיד לך אני צדיק, אבל אתה יודע, אבל יסביר לנו, אתה יודע למה אני צדיק? כי הקדוש ברוך הוא רצה שאני אהיה צדיק ועשה אותי שאני אהיה צדיק. ואם היה רוצה שאני אסתובב ברחובות, ברגע אחד הייתי מסתובב ברחובות. זה פרי הארץ אומר. פרי הארץ ידוע שהזכרנו אותו כמה פעמים בעבר. אז הצדיק רואה את כל זה, ואז הוא נכלל עם כל נשמות ישראל. והוא רואה כל כך את האמת, והוא כל כך מתבטל, והקדוש ברוך הוא, את זה הקדוש ברוך הוא רוצה. זה המידה שהקדוש ברוך הוא רוצה יותר מהכל. כמה אנחנו זוכרים להשיג את זה? לכן צריך לדעת שעובר עלינו כל מיני מאורעות, ביזיונות, צמצומים, ירידות. הנקודה היא לזכות למידת הענבה, זה תמיד להסכים עם הקדוש ברוך הוא. להשתדל מאוד מאוד להפסיק לריב איתו, להפסיק לחלוק עליו. אנחנו הכשלים, יש לנו כל מיני דעות לקדוש ברוך הוא, תדיג את העולם קצת אחרת, עוד קצת כסף לא יחסר, שהחבר שלי קצת יהיה יותר מיושב בדעתו, בוודאי אשתי, הילדים, ההורים, תמיד יש לנו בעצם, זה נקרא הצעות שיפור וייעול. אנחנו רוצים להציע לקדוש ברוך הוא לשפר ולייעל את הבריאה. תמיד יש לנו עצות לקדוש ברוך הוא. אז ברגע, אנחנו צריכים לדעת, קודם כל, קבל באהבה ובשמחה כל מה ששם עושה. לעבוד על הנקודה הזאת. קיבלת איזה ביזיון, סיפרתי, לפני שבועיים הייתי אצל הרב ברלנד שליטה, אז מישהו אמר, ברמקול, מישהו בפלאפון ברמקול אומר, הרב, הוא אמר את זה על פלוני, כל היום כלל אותי ואותך. אז הרב אמר לו, ואותו אחד היה בחדר. אז הרב אמר לו, תשמע, אותו תפסיק לקלל, אבל אותי, אני מבקש לך, קודם כל, את כל הקללות כלל אותי. אבל מה, אם אתה רוצה, אני אביא לך רמקול, תעמוד על המרפסת ותקלל אותי בכל רב. זה, הבירור הזה, לקבל את כל ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה. זה מה שהצדיקים כל הזמן עובדים על הנקודה הזאת. בזה קונים את מידת, את מידת הענבה. אבל פה יש שאלה. אנחנו, כל יהודי, כל יהודי, בעומק הלב זה כל יהודי, כל הזמן בעצם מתווכחים עם הקדוש ברוך הוא זה שהיא בחינה. בוא תשנה את ההנהגה קצת. יש לי, נניח, דוגמה, הוא כמו שזה, הרכב קצת ישן, מה הבעיה? תביא לי קצת, מה הבעיה לך להביא קצת רכב קצת יותר חדש? מה ביקשתי? מותרות? אני רוצה לנסוע לשיעור תורה, אני רוצה לנסוע לשדה, להתבודדות, לקחת את המשפחה, מה הבעיה? חסר קצת כסף, מה הבעיה לך להביא? אנחנו כל הזמן נותנים עצות לקדוש ברוך הוא, כל הזמן רוצים לייעל את הבריאה. אז אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, צריך להבין, מאיפה זה נובע הדבר הזה? למה אנחנו כל הזמן רוצים לייעץ לקדוש ברוך הוא לשפר את הבריאה? הוא אומר נקודה מאוד יפה. הוא אומר, הוא מלמד עלינו זכות, רבי צדוק. הוא אומר, הרי בשורש הבריאה, לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא התייעץ. עם מי הוא התייעץ? אומר מדרש רבה בפרשת בראשית, הוא התייעש איתנו עם נשמות ישראל. אנחנו ישבנו איתו, כך אומר המדרש, ישבנו איתו ביחד, הוא אמר מה אתם אומרים, איך נברא את העולם? כך או כך או כך, שם היינו בתיקון, לא היינו עם מידות לא טובות, ויעצנו לו איך לברוא את העולם. אומר רבי צדוק דבר נפלא, מכאן נמשך שאנחנו כל הזמן מבינים שאנחנו יכולים לייעץ לו עצות. באמת זה אמת, תמיד אפשר לייעץ לו עצות, רק מה? רק מה הנקודה? הנקודה שבאנו לעולם הזה, באנו למידות לא טובות. עכשיו אנחנו מייצאים את העצות מגאווה, מכעס, הקפדה, תחסל את זה, תוריד לו את זה, את זה צמצם, זה מדבר בבית כנסת, תשבית אותו לאיזה שבועיים שישכב במיטה, שיראה מה זה לדבר בבית כנסת, יש לנו הרבה עצות של, אבל עצות שבאות ממידות, מהקפדות, מגאווה, עצות כאלה הקדוש ברוך אומר, אני רוצה שתיעצו לי, אבל לא מהמקום הזה תיעצו לי. אז קודם כל, לכן, קודם כל צריך לתקן, אנחנו צריכים לתקן את המידות שלנו. תקן את בפרט בפרט, הענבה שכוללת את הכל. ברגע שאדם מתקן את המידות, זה עומק הדברים. מיד אנחנו חוזרים באמת למצב שהיינו לפני בריאת העולם. אז הקדוש ברוך אומר, אתה הגעת למצב הזה, עכשיו אני מתבטל אליך. אני בוא, תגיד לי מה לעשות. הקדוש ברוך אומר לצדיק, תגיד לי מה לעשות, תגיד לי איך להניג את העולם. אצלי יש חרון אף, בראתי את העולם במידת הדין. מה אתה אומר, מסכים? צריך מיד להגיד לו, לא, אני לא מסכים. מה, אבל הקדוש ברוך הוא טוען, כביכול. הוא אומר, טענה, תראה, אבל הבן אדם מתנהג לא בסדר. לא צריך להגיד לו, הבן אדם מתנהג בסדר, לא, כן בסדר. זה נכון, הוא לא מתנהג בסדר. תגיד לו, אבל למה במכות? בואו נחשוב אולי על דרכים אחרות, על רחמנות. אולי תגלה לו את הצדיק, אולי תשלח אותו לאומן, אולי תן לו התעוררות בלב של תשובה, לייעץ כל הזמן לקדוש ברוך הוא איך
לשפר את התיקונים שיהיו יותר ברחמים, ובעיקר, בבקשה שרבנו יתגלה בעולם, רבנו הצדיקים האמיתיים, תביא מיליון איש לאומן בראש השנה, שכל אוקראינה תהיה מלאה בעם ישראל, או יש כאלה שלא יכולים לנסוע, תן להם מרורי תשובה פה, תחזיר אותה בתשובה פה, וזה מה שרבנו אומר פה, זה נקרא הצדיק שהוא בבחינת מידת הענבה, מידת הענבה, הוא חוזר בעצם למקום של להיות היועץ של הקדוש ברוך הוא, כמו שהיה אצל כולנו. כולנו יעצנו את זה לקדוש ברוך הוא. היינו יועצי המלך, היושבים בנטיו, בשעה שהוא נטע את העולם, ישבנו איתו ביחד. ככה אומר מדרש רבה, על פי פסוק בדברי הימים. אז לכן, אנחנו לא נמצאים במקום הזה, בוודאי שאנחנו לא נמצאים במקום הזה, אבל, אז זה מה שרבנו אומר, אבל ההתחברות וההתקשרות עם הצדיק, במקום הזה, התחברות וההתקשרות עם הצדיק, היא, זה זכות, סייעתא דשמיא מאוד גדולה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו לדלג, מדלג על הערים, לדלג על הרבה דברים. תתחבר, תתקשר, תתבטל על הצדיק הזה, הוא יביא אותך, הוא יעזור לך לבוא לכל זה. זה הסוד של ההתקשרות עם הצדיקים, שהם מביאים אותנו, הם מביאים אותנו לכל הדברים האלה. אז הקדוש ברוך הוא אומר שיש בחינה, יש בחינה של הצדיקים שזכו לעבוד ולהגיע מכוח עצמם, ויש נשמות שזה אנחנו, שאנחנו לא משנה לאן נפלנו, לא משנה איפה ירדנו, אנחנו נגיע לאותו מקום, אבל על ידי התקשרות עם הצדיקים. אמרנו לפני כמה זמן, היינו שאלה מאוד יפה ששואל בעל הלשם שבוע בהחלמה. יש נשמות שמגיעות לתיקון שלהם, אז הנשמות של הצדיקים על ידי שהם זכו לעבוד מצד עצמם. אבל יש נשמות, וזה הדור שלנו, רובנו, כמעט כל הדור, אולי חוץ מכמה יחידים, רוב הדור, לא יכולים להגיע לתיקון בלי הצדיק. אנחנו צריכים את הצדיק. אומר, שואל על אשל שבוע והחלמה שאלה על הדבר הזה. אומר, לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יראה את שלמות הבריאה, ולא יהיה קנאה בין אף אחד. זה נקרא, לא יהיה קנאה במעשה בראשית. הכוונה, שאף אחד לא יהיה לו טענה על המציאות שלו ועל הדרך שהוא הגיע לתיקון שלו. הוא שואל על אשל שבוע והחלמה, למה לאלה שהיו צריכים את הצדיק, אין טענה לקדוש ברוך הוא? הנה, הוא יותר טוב ממני, הוא זכה בכוח עצמו, אני לא זכיתי בכוח עצמי. אני הייתי צריך את הצדיק כדי להגיע לתיקון שלי. לכאורה יש פה איזה אי שוויון, איזה חוסר שלמות בבריאת העולם, בתיקון השלם של העולם. ככה שואל בעל הלשם של שבוע והחלמה. אומר דבר נפלא מאוד. הלשם של שבוע והחלמה אומר פה יסוד נפלא מאוד. אומר, מה התלמיד, התחתון, מה הוא ראה? שכל עשייתא דשמיא שלו באה בכוח העליון, הצדיק, נכון? שהקדוש ברוך הוא תיקן אותו, השפיע עליו, אבל בכוח מי? בכוח העליון. זאת אומרת שהתחתון, האדם היותר נמוך, טוען טענה. כל מה שזכיתי להגיע לזה, זה לא כמו שהוא. הוא זכה בכוח עצמו, ואני לא זכיתי בכוח עצמי, אין פה שוויון. זה נקרא קינה במעשה בראשית. אומר בעל הלשם שבוע בהחלמה, זה טענת התחתון. מה העליון אומר? אני קיבלתי מהקדוש ברוך הוא. אבל למה קיבלתי מהקדוש ברוך הוא? רק בזכות התחתון. רק אם לא היה את התחתון, לא הייתי מקבל מהקדוש ברוך הוא. אז כמו שהתלמיד, החסיד, צריך את הצדיק, שהקדוש ברוך הוא ישפיע לו ויתקן אותו, כך הצדיק צריך את התלמיד ואת החסיד כדי שהוא יגיע לתיקון שלו. אז זה אומר בעל הלשם שבוע בהחלמה, איפה מצאנו את הדבר הזה? רואים, בשעה שמשה רבנו היה חטא העגל, מה הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו? לך רד כשיחת עמך. אומר רשי, כלום נתתי לך גדולה בשביל עצמך? מה אתה חושב, שעלית להר סיני בשביל עצמך? כל מה שעלית להר סיני לקבל את התורה, אתה יודע למה זה? זה בשביל עם ישראל. הם לא רואים? תראה, גם אתה לא רואה. אז אומר, הלשם שבוע והחלמה, ואז נראה, וזו ההשגה שתהיה לעתיד לבוא, שבעצם כל יהודי היה צריך כל יהודי. אין כזה דבר. אף אחד, אין מצב שיש איזה יהודי אחד שלא היה צריך את זולתו. כמו שאנחנו צריכים את הצדיק, ככה הצדיק גם צריך אותנו. ואז זה בעצם שלמות של בריאת העולם. זה נקרא, אין, שלא יהיה קנאה במעשה בראשית. ואז הצדיקים, הם משפיעים עלינו. וזה, רבנו אומר פה בהמשך, על זה. רבנו אומר פה, הוא נותן דוגמה, רבנו מביא דוגמה לוידוי דברים לפני תלמיד חכם שעשה תיקון גדול מאוד.
מה רבנו? זה גמרא במסכת סוטה. הגמרא אומרת שכל ה-40 שנה שעם ישראל היו במדבר, עצמותיו של יהודה התגלגלו במדבר, התגלגלו בארון. מה אנחנו, זה לא מבינים בדיוק, אבל רואים, היה איזה חוסר שלמות, יהודה היה צדיק נורא מאוד, ובוודאי שהיה באיזה. רק מה, חסר משהו בשלמות שלו, שנקרא עצמותיו מתגלגלים, ככה הגמרא אומרת. עד שמשה רבנו אמר, שמע השם כל יהודה, ואל עמות הביאנו. אז אומרת הגמרא שם, אומרת, מה זה שמע השם כל יהודה? תזכור שהוא התוודה את הוידוי שלו, כי יהודה התוודה, תראה נראה איזה וידוי התוודה, התוודה את הוידוי שלו, ועכשיו תזכור שהוא התוודה, אומרת הגמרא, ומיד הכניסו את יהודה למטיפת הדרכיה, ונתנו לו כוח להתווכח עכשיו, ואני אמה בגדולי החכמים, כל זה בא מכוח מה? מכוח מה ש... מה? לא, לא, משה רבנו. הגמרא אומרת, משה רבנו אמר ליהודה, סליחה, אמר לקדוש ברוך הוא, שמע השם כל יהודה ואל עמות הביאנו. זה הברכה שמשה בירך את שבט יהודה. אז הוא אמר את זה, את אומר בלשון הזאת. אומרת הגמרא, כל 40 שנה עד שהוא אמר את זה, היו עצמותיו של יהודה מגולגלים במדבר. ברגע שהוא אמר את זה, הגמרא שמה אומרת, שמה, ממש מעריכה. אומרת, הקדוש ברוך הוא הכניס אותו למטיף את הדרכיה. אומר, הרבן אמר לו, לא, תן לו כוח גם במלחמתה של תורה, נתן לו כוח. הביא אותו לתיקון השלם שלו. משה את יהודה. שימו לב, שימו לב איזה דוגמה מביא פה משה רבנו, איזה דוגמה הוא אומר. שאנחנו אומרים וידוי דברים לפני תלמיד חכם, אנחנו חיים בעולם הזה, ואומרים וידוי דברים לפני תלמיד, לפני צדיק שנפטר. פה זה בדיוק הפוך. זה צדיק חי שעושה וידוי דברים בשביל מישהו שכבר נפטר מן העולם. בדיוק מצב הפוך במצב הזה. אומר רבי נתן, אם צדיק חי יכול לעשות וידוי בשביל מישהו שכבר נפטר, כמה קל וחומר אדם חי יכול לעשות בשביל וידוי דברים לפני צדיק שכבר נפטר. והגמרא שם אומרת, זה דבר פלאי, מה שהגמרא אומרת שם. הגמרא אומרת שמשה רבנו הכניס אותו למטיפת הדרכיה, נתן לו את כל הכוח ללמוד תורה ולהתבקר, ולהלחם במלחמתה של תורה, הכל בשמיים, זה הכל בחינות רוחניות. לא שיהודה לא היה בגן עדן גם קודם, אלא הכוונה הוא העלה אותו עוד ועוד ועוד, העלה אותו משה רבנו. שואל, הפרפראות לחוכמה, שואל פה שאלה. אומר, שמע השם כל יהודה, מה אומר לו? רבנו אומר, הגמרא אומרת, תזכור את הוידוי שהוא התוודה. שימו לב, יש פה קושייה עצומה על הדבר הזה. על מה זה מדובר פה? על מה מדובר? הכל זה מדובר על מה שיהודה, על מה שהיה הסיפור של יהודה ותמר. תמר, אנחנו יודעים את הסיפור. תמר התעברה מיהודה, יהודה לא ידע את זה. ואז היה בית דין, היה שם אברהם, ויצחק היה בבית דין הזה, וכל האחים היו, ומי היה הראש האב בית דין? יהודה בעצמו היה. הביאו את תמר, הוא לא יודע שהוא אחראי לזה, הוא הבעלים של, אחראי בעצם האבא, הוא לא יודע את כל זה. ואז היה נקרא יבמה שזינתה, יש בזה איזה דין, פרטי הלכה. יהודה היה צריך לדון אותה. מה יהודה דן את תמר? הוציאוה ותשרף, הוא דן אותה למיטה. תמר, הייתה כזאת צדיקה, היא לא אומרת לו, זה אתה. אלא מה, היא שולחת לו את הסימנים, שהיהודה יבין מהסימנים שהוא בעצם האבא, הוא אחראי לכל הדבר הזה. ויהודה שקיבל את הסימנים, מה הוא יכול להגיד יהודה? מה היא עשתה? מה זה, התחפשה לפרוצה והכשילה אותי? כמה תירוצים בן אדם יכול למצוא במקרה כזה? בוא נחשוב. יש שם בן, שם קדוש של העולם הזה, 52 תירוצים מיד יורדים להם במוח האדם. יהודי מיד, אם יעיד עוד קצת, יעשה אפסג מה בן של תירוצים, יעשה רש למד ואף צירוצים, יגיע. ואם הוא יחשוב, הוא יגיע גם לאלף תירוצים. שימו לב, יהודה יודע. מה יהודה יודע? מה הוא מרגיש? אני נכשלתי בעצם עם תמר. באמת הוא באמת היה צריך להתחתן איתה. אם לא הבן שלו, אז הוא. כי יש כזה דבר שנקרא מצווה מאוד גדולה וחשובה, זה נקרא מצוות איבום. זה דבר מאוד מאוד גדול, הדבר הזה. הוא היה צריך לעשות את זה, אבל היא התחפשה, היא ראתה שהוא לא רוצה, היא התחפשה, עשתה לו, היא עמדה, איך היא פתתה, איך יכולה לפתות צדיק כמו יהודה? יכולה לפתות צדיק כמו יהודה? אי אפשר לפתות אותו. מה היא עשתה? כתוב במדרש. היא ביררה, מתי הוא הולך לגוז את הצון? בשתיים בצהריים, הוא הולך בדרך תמנתה. היא באה בשש בבוקר, היא מחמירה מהרב ארוש. הרב ארוש אמר, 6 שעות התבודדות, באותו יום עשתה 8 שעות התבודדות. מ-6 בבוקר עד 2 בצהריים. היא מתבודדת רק על דבר אחד, כמו שרבנו אמר, אתה רוצה לפעול, מה היא אומרת? תזכה אותי, שיהיה לי בנים מהצדיק הזה.
שמונה שעות, היא עומדת ומתבודדת על הדבר הזה. יהודה היה צדיק וקדוש נורא מאוד, אבל כל הקדושה של יהודה וכל הצדקות שלו לא חזקים כמו התפילה של תבר. אין מה לעשות, התפילה של תבר יותר חזקה ממנו. ואז הוא לא נפל, הוא לא נכשל, מעת השם יצא הדבר. יהודה לא יודע את כל זה. יהודה את כל הסיפור הזה לא יודע. הוא לא יודע ממי היא מעוברת. היא מעוברת, ממי היא מעוברת? פרץ וזרח, זה המשיח, זה נשמת המשיח. אומר רבי צדוק, הוא מביא ראיה לדבריו. רבי צדוק כותב בספר פרי צדיק, בראשית, אומר נשמת פרץ, זה הייתה נשמת משיח בן דוד, שכבר פעם ראשונה שבא לעולם נשמת משיח בן דוד בעצמו. הוא לא יודע בכלל שהכל זה מעט השם, והכל זה בשביל להביא את הנשמה של המשיח לעולם. יהודה עומד לפני כל גדולי עולם. מי שמה? אבא שלו וסבא שלו. יעקב אבינו ויצחק אבינו היו שם, היו במעמד הזה, כל האחים שלו, ובאו עוד הרבה אנשים. עכשיו מה הוא צריך לעשות, יהודה? לקום על הרגליים ולהגיד לפני כולם, צדקה ממני, כל הסיפור הזה ממני, אני נכשל, אני נפלתי. עכשיו יהודה לא יודע את כל הסודות, אז הוא לא יודע את כל מה שמסתתר ברובדים, מעת השם היה הדבר בשביל להביא את המשיח לעולם, אחרי זה אנחנו יודעים את זה, אבל הוא לא ידע את זה באותו רגע. מה יהודה יודע? מה הוא מבין? איך הוא רואה את התמונה? שמרחם. תראה איזה גרוע אני, תראה איזה בעל תאווה אני. ברגע אחד לא עמדתי בניסיון, תראה מה קרה מזה, איזה בושה. עכשיו צריך להגיד לפני האבא שלי, ולפני סבא שלי, ולפני כל האחים שלי, שמחזיקים אותי, יהודה, גור אריה, גיבור, צדיק, קדוש, הנה מילאו אותי להיות אב בית דין. ואני צריך לבוא ולהגיד, בדיל הזה, אני צריך להגיד, השם מרחם עליי, חטאתי, אביתי, פשעתי. יהודה הודה. זה הגדולה הנוראית של יהודה, שהוא קם לפני כולם ואמר את זה. אומר, יעקב אבינו אומר לי, יהודה, יהודה אתה יודוך אחיך, ממך יצא כל הגאולה וכל התיקון וכל המלכות והמשיח, הכל יצא ממך בזכות ההודעה הזאת שלך. אבל זה הוא גילה לו 30 שנה אחרי זה, הוא לא ידע את זה יהודה. שימו לב, יש וידוי יותר גדול מיהודה, מהוידוי של יהודה? איזה גבורה, איזה כוחות נפש אינסופיים הייתה ליהודה לבוא ולהודות על הדבר הזה, ליהודה. ומה, אז מה אומרת הגמרא, עד שמשה רבנו לא אמר, שמע השם כל יהודה, ואל עמו תביאנו, לא הגיע לתיקון השלב שלו. או שואל הפרפראות לחוכמה, איך זה יכול להיות? זה באמת קושייה עצומה. הרי יהודה עשה וידוי, ועשה וידוי שחזל מעידים עליו. יעקב אבינו מעיד. יהודה, אתה יודוך אחיך, אתה זכית לכל התיקונים הכי גדולים של כל השבטים, של כל האחים, מהוידוי שלך. אז מה עכשיו צריך שמשה ימשיך את הוידוי הזה? זה קושייה באמת מאוד גדולה. אומר הפרפראות לחוכמה, דבר נורא מאוד. יהודה פעל אין סוף תיקונים, את המשיח הוא הביא לעולם. הוא זכה לתקן את התיקונים הכי גדולים בהודעה שלו. אבל עד שלא תלמיד חכם כמו משה רבנו יעלה את זה לעוד מדרגות, זה חסר בשלמות. שימו לב, כמה שהוא עשה יהודה מצד עצמו עשה את השלמות. הוא הודה בבחינה הכי הכי גדולה שיכולה להיות לבן אדם עלי אדמות. לכן הוא תיקן תיקונים. אבל עד שלא יבוא צדיק כמו משה רבנו ויעלה את זה עוד ועוד, את הוידוי הזה, יש בזה חסרון. יש בזה בחינה של חסרון. זה מצד עצמו אתה שלם, מצד מה שאתה פעלת זה שלם. אבל ברגע שאתה עושה את זה בהתקשרות עם הצדיק, והצדיק פועל לך את הבידוי הזה, שימו לב, זה עוד עולה ועוד עולה. ואז זה מגיע לשלמות שלו. כי בלי משה, בלי צדיק האמת, זה לא יכול להגיע לשלמות שלו. באמת זה חידוש גדול מאוד הדבר הזה, זה דבר נוראי הדבר הזה. כי כל הספרים הקדושים מלאים מגודל המעלה של יהודה שהתוודה. ודאי שזה היה דבר עצום ונורא מאוד, הוידוי שלו. אבל חסר עדיין, וזה גמרא מפורשת. זה לא איזה דיוק של מילה פה ומילה שם. הגמרא אומר מפורש, יהודה לא זכה לשלמות שלו, עד שמשה רבנו לא אמר, שמע השם כל יהודה. מכאן אנחנו רואים את גודל, גודל העניין שהצדיק משתתף בעבודה שלנו. אפילו אם האדם הוא באמת צדיק, והוא עושה וידוי דברים, והכל טוב ויפה, באמת, בצורה אמיתית, הוא באמת עובד את השם, עובד את השם אמיתי. אבל מה שהצדיק פועל איתך, זה עוד אין סוף ביחס למה שאתה יכול לעשות. וזה הראיה נפלאה, נראה חזקה מאוד, ממה שרבנו אומר פה, שמביא את הגמרא הזאת. לכן יהודה, זה בחינת הצדיקים הגדולים. ופה הביאור הליקוטים מאוד מחדד את הדברים ומאוד מדייק בדברים האלה,
אומר, שימו לב, מה זה יהודה? מה הייתה מעלתו של יהודה? שמה הוא עשה? הודעה על האמת, נכון? שימו לב, איפה כל זה נלמד? בשם שלו בעצמו. יהודה, יהודה זה מלשון להודות. הפעם, גם לאה אמרה, למה היא קרא לו יהודה? הפעם הודה את השם. שימו לב שבשם יהודה יש שתי משמעויות. בלהודות יש שתי משמעויות. אחד זה להודות על האמת, ואחד זה להגיד תודה. להודות זה להגיד תודה. אומר הביאור הליקוטים, למה אותה מילה משמשת בשתי משמעויות שונות לגמרי? להודות על האמת ולהגיד תודה זה שתי דברים אחרים, זה לא אותו דבר. אומר הביאור הליקוטים, לא, זה באת עליה. ככל שאדם יותר מודה על האמת, הוא גם יכול יותר להודות לקדוש ברוך הוא. וכל התודה, כל עבודת התודה זה על ידי להודות על האמת. ככל שאדם יותר אמיתי, הוא יותר מודה לקדוש ברוך הוא. ולעתיד לבוא, יהיה לנו כל כך הרבה הודעה על האמת, אז למה נגיע? ואילו פנינו מלא שירה קיים, ולשוננו רינה כמון גלב, אין אנחנו מספיקים להודות ולשבח. כפי האמת שמתגלית באדם, כמה שאדם מודה על האמת, כך הוא מקבל את ההערה הפנימית להודות לקדוש ברוך הוא, להגיד לו תודה. לכן בשם יהודה כלול שתי הבחינות האלה. וזה דבר נפלא. אחד הדברים שיעקב אבינו ברך את יהודה, מהו אחד הדברים שהוא ברך אותו? יהודה אתה יודוך אחיך. דבר אחד הוא אמר לו, המלכות הנצחית של עם ישראל יהיה ממך. דבר שני, מה זה היה? מעתה בניי, עם ישראל, לא נקראים, לא ראובנים, לא שמעונים, לא לויים, אלא יהודים. יעקב אבינו נתן לנו את השם יהודים, על שם יהודה. השם אנחנו יודעים זה מהות, השם של האדם, של עם, זה מהות. אנחנו נקראים על שם יהודה. למה? כי כל המהות הפנימית של האדם היהודי זה לתקן את שתי הבחינות האלה. להודות על האמת ולהגיד תודה. זה בעצם כל התורה, כל המציאות שלנו, כל העולם הזה, זה לעבוד על שתי הנקודות האלה. להודות על האמת ולהגיד תודה. אז יהודה זה נקרא הבחינה של היהודי, וזה תיקון העולם. כתוב בספרים הקדושים שגם זה נרמז. עוד רמז בתוך השם שלו, בתוך השם של יהודה רמוז הדבר הזה. המצב של השכינה, שזה גם המצב של נשמות ישראל, כי המצב של השכינה ונשמות ישראל זה חד. איך שהשכינה נמצאת, ככה אנחנו נמצאים. יש זמנים שהשכינה היא בעלייה רוחנית. יש זמנית שהשכינה בגלות, בחשיכה. הזמנים האלה, שתי המצבים האלה, במה הם נרמזים בסוד האותיות. זה כתוב בזוהר הקדוש. האות ד' מרמזת על השכינה בדלותה. לכן ד' זה דלת לה מגרמי. דלות ודלת לה מגרמי. שהשכינה, אנחנו, נשמות ישראל, נמצאים בחסרון, אז זה באות ד' נרמז. כשהשכינה מקבלת את האור שלה, אז מי מאיר לשכינה ולנו? י' כ' ו'. י' כ' ו' זה האור. ואז שהוא מאיר לדלת, מה היא הופכת להיות? היא מקבלת את האור. איזה אות היא הופכת להיות? ה'. אז זה היוד או הוו שיש בתוך ההי, זה מילוי אור שיש לשכינה. לפני שהיא קיבלה את זה, היא הייתה דלת, היא הייתה ריקה, חסרה, דלות. ברגע שהיוד כוו, זה אור השם מאיר בה, אז היא הופכת להיות את האות ה'. ככה זה מובא בספרים הקדושים. שימו לב, דבר נפלא. איך הכל נלמד מהשם יהודה. יהודה, יוד כוו, זה אור השם, שאיר לדלת שהפך אותה ל'. אז הכל זה נמצא ביהודה. זה אנחנו. זה כל יהודי, זה עבודה של כל יהודי. איך זוכים לעשות את כל המהלך הזה, להאיר את השכינה, על ידי להודות על האמת ולהגיד תודה. זה שתי הבחינות של יהודה. זאת אומרת, כל תיקון העולם, שזה תיקון השכינה, תיקון הגלות והדלות, זה על ידי הבחינה הזאת. אמרנו שבוע שבוע, קצת דיברנו על זה, וקצת נגיד את זה לסיום, אבל באמת לא ציינו את זה מרוב הפשיטות של הדבר. למה? אתה רואה שלא רק זה, כמו שאמרת צדקה ממני, הכל התחיל ממנה. היא מסרה את הנפש בתפילות, תמר הייתה צדיקה נוראית, הבת של שם, זה לא פשוט. היא מוכנה לרדת לביזיון כזה, ללבוש בגדים של פרוצה, ללכת בדרך ולעשות התבודדויות כאלה, וכל זה חזל מעידים. לא היה לה שום נקודה אחת שלא לשם שמיים. הכל היה לשם שמיים. היא אמרה, המדרש אומר, מה היא אמרה לקדוש ברוך הוא? איזה טענות היא טענה לפניו? איזה טענה? היא אמרה לו, אני יודעת איזה צדיקים הולכים לצאת מהצדיק הזה. תזכה אותי להוליד את הצדיקים האלה. זה כתוב במדרש הדבר הזה. אז זה ודאי, ודאי שזה נכון, שאדרבה, היא בעצם אפילו תקנה את יהודה, כי הוא אולי יעשה את זה, וכן הלאה. הנקודה הזאת.
אז רק זה, רק להגיד לסיום את הנקודה הזאת, אז יהודה זה מבחינת כל העבודה שלנו, כל העבודה שלנו. בשבוע שעבר אולי ציינו את זה קצת אולי בסוף, יש בחינה של הצדיק שמאיר את יהודה, מאיר, עושה את העבודה של יהודה, י' כ' ו', מאיר לדלת, הופך אותה להי. לכן יהודה זה בחינת הצדיק, וזה בחינת צדיק האמת, זה המשיח, זה הכל קשור ליהודה. יש לפעמים שאדם לא מצליח לעשות את זה, והוא נמצא בדלת, הוא נמצא בדלות, ואז שהוא נמצא בדלות, מה קורה לו? בדרך למה שקורה לנו, מה קורה לנו שאנחנו בדלות? אנחנו מתגלשים למטה, לפעמים אנחנו מתגלשים למטה, והגלישה למטה, בסוד האותיות, כתוב, הרבה נוערי אומר, שאדם יורד, השכינה יורדת, נשמות ישראל יורדים, אז יש עוד שמרמזת על הירידה הזאת, וזה הנון הסופית. אז הדלת מתגלצת למטה, מה? רגלי הירדות מוות, בדיוק. אז הדלת מתגלצת למטה. אז כמו שיהודה זה מרמז על הצדיקים שמאירים את השכינה בדלות על ידי י' כ' ואז דלת הופך ל-ה', כך יש נשמות שבאים לדלות, הם לא מצליחים להעיר את האור של השם, ואז הם יורדים למטה. ואז הדלת מתגלצת על הנון למטה. מי זה? שבט דן, המאסף לכל המחנות. הדלת יורדת למטה, זה יורד מהספר המחנות. אז שהעם ישראל היה מסודר במדבר, דיברנו על זה שבוע שבוע, אני לא זוכר. לא דיברנו על זה. אז שהעם ישראל היה מסודר במדבר, אז היה למעשה שני דברים. אחד זה היה התנועה של עם ישראל, ואחד היה החנייה של עם ישראל במדבר. והרי הקדוש ברוך הוא גילה לעם ישראל את סוד הדגלים. הדגלים זה כנגד המרכבה, זה עולם התיקון, הדגלים שהיו במדבר. אז כשהעם ישראל היה נע, למרות שיש בזה שתי דעות, אני אגיד דעה אחת כדי לא, זה קצת מאוחר, אבל זה לא נפקא מינה לעניין שלנו בכלל. איך עם ישראל היה? היה במזרח היה דגל מחנה יהודה, בדרום דגל מחנה ראובן, במערב דגל מחנה אפרים, בצפון דגל מחנה דן. ככה הם היו מחולקים, עם ישראל. יהודה, ראובן, אפרים ודן. וזה שהיו בחניה. בשעה שהם היו הולכים, איך הם היו הולכים? כתוב בירושלמי, היו מסתדרים בשורה, בטור. זה נקרא, שם אומר כמו מות. אז מי הראשונים? יהודה, הצדיקים. אחריהם ראובן, הבעלי תשובה. אחריהם אפרים, ובסוף דן. למה דן בסוף? כי דן זה המאסף לכל המחנות. אז לכן הוא תמיד צריך ללכת בסוף, לאסוף את כל העבדות. זה כתוב במדרש. דן צריך לאסוף את כל העבדות. למה הוא אוסף את כל העבדות? כי דן זה סוף כל הבירורים והעבודות בעקבות הדמשיכה. לכן בעקבות הדמשיכה הנשמות יורדות לדלת. הדלת יורדת לנון למטה למטה ואוספים, אוספים את העבדות של כל הדורות. פעמים פה הנשמות הכי בעייתיות מכל הדורות. אז אוספים את המחנות. אז אתה רואה שיהודה זה בחינת הצדיקים, הם הולכים בראש. ודן זה בחינת המאסף לכל המחנות, זה ויזנב בך כל הנכשלים אחריך בשבט דן. תכף נראה. אבל שימו לב, בזמן החנייה, החנייה מרמזת על עולם התיקון. אז עם ישראל מסתדר בסדר אחר. מה זה סדר? סביב המשכן. זה הולך בעיגול. יש עיגול סביב המשכן. שימו לב איפה יהודה ודן. מי הכי קרוב ליהודה? דן הכי קרוב ליהודה. הסוף מתחבר בעצם עם ההתחלה. זה החיבור בין הצדיקים לבין נשמות ישראל, בין הכי רחוקים. זה מה שרבנו אמר, שהחולה הגדול, שזה בחינת סוף כל הבירורים, המאסף לכל המחנות, צריך את הרופא הכי גדול. אז בעצם שבט דן, ההתחברות שלו, הנון יורדת עד למטה. מיד שהיא הולכת לכיוון מחנה יהודה, מה היא רואה? את מחנה יהודה. מה האות הראשונה שהיא רואה? את היוד. ומה היא פוגשת ראשונה ביוד? את העוקץ של האות יוד, שזה הצדיקים. לכן סוף, אז זה החיבור בין הנשמות התחתונות ביותר עם הצדיקים הגדולים ביותר. כל זה רואים את זה בצורה של הדגלים. אז אם אתה כבר אמרת את הדבר הזה, אז אני אספר לכם, אמרתי את הדבר התורה הזה לאיזה ידיד שלי, שהוא נוסע הרבה בתל אביב באוטובוסים. אמרתי לו, תגיד, אתה מקובל אלוקי הרי. אמרתי לו את זה קצת בחיוך, אמרתי לו, אבל אתה אוהב ללמוד קבלה, חסידות, נכון? הוא אמר לי, כן. אמרתי לו, תגיד, כשאתה נוסע באוטובוס דן, מה אתה מכוון? איזה כוונות יש לך? הוא אמר, איזה כוונות יש לכוון באוטובוס דן? אמרתי לו, תגיד, אתה לא מתבייש? אמרתי לו, הכוונות הכי גבוהות של כל הדורות יש.
אוטובוס דן, למה נקרא דן? מי יודע למה קוראו לחברה דן דן? גוש דן. שבט דן היה פה. זה האזור של שבט דן. חולון, בת ים, יפו, תל אביב, בני ברק וכל הסביבה, שבט דן. כל מי שגר פה הוא שייך לשבט דן, המאסוף לכל המחנות. פה מבררים את סוף כל המחנות. אדם שנוסע באוטובוס דן חייב לעשות את כל הכוונות, צריך ככה, הרי אני מקשר את עצמי עם האוקיי, עם כל הצדיקים האמיתיים, עם רבנו, עם האוקיי של האות י', שבט יהודה, עכשיו לצייר את כל המפה, לעשות את כל הבירורים האלה. כל הנסיעה באוטובוס דן חייבים לעשות את זה. אם זה, לא זה, זה בסוף זה, אדם לא יקבל את התיקון שלו לעשות את כל הכוונות האלה. אז כל גוש דן למעשה נקרא על שם העבודה הזאת. כי זה שבט דן, זה כתוב בספר יהושע, פרק י"ט, שפה זה היה נחלת שבט דן. אמנם, ליתר דיוק, אנחנו לא יודעים איפה היה הגבול הדרומי של שבט דן. כי בשבט יהודה כתוב, בספר יהושע כתוב, שנחלת שבט דן, תל אביב עדיין זה דן. זה טוב, בזה גם אין ספק. מי שיש לו ספק אם זה דן או לא, שיעשה סיור 5 דקות ברחובות תל אביב, מיד הוא חוזר והוא אומר, ודאי זה שבט דן. ודאי זה עשה בכל המחנות, זה בזה אין ספק. השאלה עד איפה זה מגיע דרומה. זה מגיע לדרום. זאת אומרת, יש גבול דרומי. בספר יהושע כתוב שהגבול הדרומי של שבט דן היה יפו. אבל שימו לב, זה לא ודאי שזה יפו של היום. כי יכול להיות שזה היה קצת יותר דרומה מיפו של היום. אז בכל אופן, הספק הוא כך. הספק הוא לגבי בת ים וחולון. תל אביב, בני ברק, רמת גן, אין ספק. שבט דן ודאי. חולון, בת ים, יש ספק. בסדר, אז בוא נתבונן, מה הספק? מה הספק? הספק עם הגבול של שבט דן היה פה, או קצת יותר לכיוון תל אביב. כאן, הרי חולון בת ים זה דרומה מתל אביב. אז הספק איפה זה בדיוק קבע. אז אנחנו לא יודעים את זה בדיוק. אז בוא נגיד, אם הוא עבר יותר דרומית מפה, אז פה זה שבט דן. אני אגיד שאולי הוא קצת יותר צפונית, אז בעצם זה כבר לא שבט דן, זה כבר השבט שגובל עם שבט דן. מצד דרום, מה זה שבט? יהודה. לא יודע, פה זה בדיוק החיבור של יהודה ודן. כל האזור הזה זה בדיוק החיבור של שבט יהודה ודן. אז לכן, בחולון, לפעמים אדם הוא צדיק הכי גדול בעולם, כי עכשיו הוא התקלל ביהודה. לפעמים פתאום הוא מרגיש שהוא העבריין הכי גדול, ירד הבנון הסופית. לכן יש את הטלטלות האלה. מי שרוצה קצת יותר יישוב הדעת, שילך לגור במקום אחר. פה זה מקום של טלטלות, זה לא, זה בעייתי. מצד המקום זה בעייתי. לא, זה לא יצא אמיתי, אמרנו את זה בבדיחותה, לא צריך לעזוב את חולות בגלל זה. אבל הדעת שהבירור הזה, כל הבירורים האלה, זה מתקיים. טוב, דן. אני אגיד את זה לסיום, נגיד, יש, כתוב בהגדה של פסח, בהגדה של פסח כתוב, מעשה בחמישה חכמים, רבי עקיבא, רבי טרפון, רבי אלעזר, רבי אליעזר, שישבו וסיפרו כל הלילה ביציאת מצרים, אז כתוב בהגדה של פסח, מעשה בחמישה חכמים שישבו בבני ברק וסיפרו כל הלילה ביציאת מצרים, נכון? עד שבאו תלמידיהם ואמרו להם, רבותינו הגיע הזמן קריאת שמע של שחרית. אומר הבני שכר, היה גאון עצום, בעל השגה נוראית, אומר הבני שכר, הכל טוב ויפה, מה אכפת לנו איפה הם ישבו? מה זה משנה אם ישבו בבני ברק? או בלוד או בירושלים. למה היא נפקמינה? הרי חזה לא כתבו שום דבר סתם ככה. בשביל מה הם כתבו את המקום שלהם? ככה שואל הבני שכר, בפירושים שלו על פסח. אומר הבני שכר, תראו איזה דבר נורא. אומר, בני ברק זה האזור של שבט דן. ועיקר שליטת השטן, שהוא גימטריה בדיוק, בני ברק, היה באזור הזה. וכיוונו החמישה חכמים האלה, בסיפור יציאת מצרים, לתקן ולהאיר את הקדושה בכל הדורות בשבט דן. לכן בהגדה כתוב דווקא שישבו בבני ברק. בני ברק זה בדיוק יוצא הגימטריה, 364 בדיוק יוצא... השטן, השטן, עם ההי. תוסיף חמש, תוסיף את ההי לזה. הסיפרו זה לשון ספיר, לשון אור, התכוונו להאיר את הקדושה ואת התורה. עד ביאת משיח צדקנו, באזור הזה, בשבט הזה, וזו הייתה הכוונה שלהם, לכן זה. לכן כי ההגדה אמרה לנו שזה דווקא היה היה בבני ברק. אז העיקר העניין, התיקון זה, החיבור של שבט יהודה עם שבט דן. הלכה למעשה, אנחנו בוודאי התגלצנו בנון הסופית, זה לא שאלה בכלל, אנחנו יודעים, אנחנו רואים שהתגלצנו בנון הסופית, אנחנו מקווים שאנחנו בטיפוס כבר קצת החזרה, אבל צריך לדעת שהכל זה בכוח יהודה. הכל זה בכוח הצדיק האמת, שהוא בבחינת העוקץ של האות יוד, אז לפעמים
אנחנו בזמן הבירור, אז אנחנו מרגישים, הצדיק שם בראש כל המחנות, ואנחנו בסוף כל המחנות. זה בזמן העבודה, בזמן התנועה. אבל שיש את הזמן של החנייה, החנייה זה מלשון העתיד, המנוחה שתהיה לעתיד לבוא, אז ככה זה מובא, אז בעצם אנחנו נראה שבעצם אנחנו והצדיק ביחד. זה הסוד של העיגול. למה זה היה בעיגול סביב המשכן? מכיוון שעתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול לצדיקים. ואז העיגול זה האחדות, השלמות של כל נשמות ישראל. יהיה רצון שנזכה לזה.